שבוע טוב לכל הצדיקים. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם ייתן לכולנו ברכה ושמחה וישועה, סייעתא דשמיא גדולה. כל אחד בכל אשר יפנה ישכיל ויצליח. אנחנו רוצים בעזרת השם, אנחנו פה כמה ימים בלוס אנג'לס, שלוס אנג'לס זה מקום שחשוב בנפש שלנו. פה היה אבן יסוד של שובה ישראל, ויש לנו בנפש הרבה למקום הזה. ובעזרת השם, את הספר דורש טוב לעמו על רבי שמעון בר יוחאי, כתבנו אותו בזמן שהיינו בתיקון גדול. רוב הספר כתבנו אותו בדבקות גדולה לקדוש ברוך הוא, והכוח של רבי שמעון בר יוחאי, היינו חיים אותו ומרגישים אותו רגע רגע. אנחנו רוצים מתוך הספר לסיים, הספר דורש טוב, כל יום פה בלוס אנג'לס, בבית או במקום, שהדברי תורה שכתבנו בימים נשגבים ומימים של ניסיון, יישארו גם מוקלט שלדורי דורות בהמשך, כל פעם אנשים יוכלו לראות ולשמוע בכל הילויה של רבי שמעון, נהיה, לא נהיה, שתמיד יהיה, ויהיו דבר היה לאשר התחננתי לפני השם, יהיו קבועים שמסודרים. ואתה רבי דוד, ואתה רבי אליהו, תסדרו את כל השיעורים אחר כך מסודר, שאנחנו מתוך הספר קוראים ואומרים, שיהיה בעזרת השם בקדושה ובטהרה. השתדלו צדיקים שזה יהיה יישוב הדעת, כובד ראש, וגם כל אחד שיושב פה בשיעור ישתדל לחשוב רק דברים רוחניים, כי אם מישהו חושב דבר גשמי או לא טוב, הוא מוריד את כולם. נהיה כולנו בדבקות גדולה בהקדוש ברוך הוא, ובעזרת השם נזכה לסייעתא דשמיא הגדולה. היום זה ערב ההילולה של רבנו חיים ויטל, המרחו. את הדברים האלה כתבנו לפני שנתיים, ביום ההילולה של המרחו, באותו מקום. שבעזרת השם יהיה אור גדול ושמחה והצלחה גדולה. דברי תורה לכבוד ההילולה של רבנו חיים ויטל זצוקל. יום זה קדוש ומיוחד, יום פטירת רבנו חיים ויטל, המרחו זצוקל. המרחו נולד בראש חודש חשוון, בשנת שין ג' בעיר הקודש צפת, לאביו רבי יוסף ויטל. אביו היה קדוש עליון וסופר סתם, היה סופר, כותב ספרי תורה, כותבי תפילין. בתחילת חייו למד אצל רבי משה אלשיך. רבי יוסף ויטל, אבא של רבי חיים ויטל, בתחילת החיים שלו, בתחילת הדרך, למד אצל אלשיך, רבנו אלשיך, רבי משה אלשיך, אלשיך הקדוש. שם הוא למד את תורת הפשט. אצל אלשיך הוא למד את תורת הפשט. ואחרי כן הוא הלך להיות תלמיד של רבי משה קורדבירו, הרמק. ומהרמק הוא למד את תורת הקבלה. רבנו יוסף ויטל למד פשט מהרבי משה אלשיך, וקבלה הוא למד אצל רבי משה קורדבירו, שם הוא למד את תורת הקבלה. בשנת שין למד עלה רבנו אריה הקדוש, רבי יצחק לוריה אשכנזי, ממצרים. ואף הוא נכנס לבית מדרשו של הרמק. הרגיש שקיצו קרב ורמז לתלמידיו שרבנו אריה הקדוש ירש את מקומו. ואז המרחו התנתק מכל ענייניו ונדבק ברבנו אריה הקדוש. רבנו אריה הקדוש היה גר במצרים. ורבנו אריה הקדוש עזב את מצרים ועלה לארץ ישראל. בארץ ישראל רבנו אריה הקדוש למד אצל הרמק, אצל רבי משה קורדבירו. ואחרי כן רבי משה קורדבירו התחיל לרמוז לאנשים שהוא קיצו קרב ועומד להיפטר מן העולם. ומי שירש אותו, מי שירש את המקום שלו, זה יהיה רבי חיים ויטל, יהיה רבנו אריה הקדוש. רבנו חיים ויטל למד תורה מרבנו אריה הקדוש כשנתיים, שנה ושמונה חודשים. כל הלימוד תורה שרבי חיים ויטל למד מרבנו אריה הקדוש, זה היה בסך הכל שנה ושמונה חודשים. כל תורת רבנו חיים ויטל צריך לדעת, יש רבנו אריה הקדוש, לרבנו אריה הקדוש היה הרבה תלמידים. הם נקראים גורי אריה. הם נקראים כבכל הגורים של האריה של רבנו אריה הקדוש. אבל כל דבר שאומרים בשם תלמידי רבנו הארי, אין לזה אחיזה ואין לזה תפיסה. כל התורה של הארי המקובלת שאנחנו לומדים ומפרשים אותה, כל התורה של הארי המקובלת, זה רק תורה של רבי חיים ויטל. רק תורה של רבי חיים ויטל,
אנחנו לומדים אותה ואומרים שכך רבנו אריה הקדוש היה נוהג. כל התלמידים האחרים שאמרו רבנו אריה אמר כך, רבנו אריה אמר כך, אין לזה חזקה. החזקה של רק דברים שרבי חיים ויטל אומר, שאלה דברים מקובלים מרבנו אריה הקדוש. ובסך הכל, כל הלימוד של רבנו אריה הקדוש לימד את רבי חיים ויטל, זה שנה ושמונה חודשים. זה כל תורת הקבלה. כל תורת הקבלה שנה ושמונה חודשים. ידוע סיפור מפחיד, שמתי בלוויה של רבי חיים, רבי משה קורדבירו, שרבי משה קורדבירו היה קודש קודשים, היה מקובל אלוקי גדול מאוד, אפילו היה קצת רבו של רבנו אריה הקדוש, היה לוויה קדושה, רבנו אריה הקדוש חיפש תלמיד, להתחיל לתת לו את התורה, הוא חיפש מישהו, היה נער, שהנער הזה הלך שמה, ורבנו אריה הקדוש ראה על הראש של הנער הזה אור גדול, אמר רבנו אריה הקדוש לילד הזה, מחר בבוקר תבוא אליי לבית, רבנו אריה הקדוש רצה לקחת את הילד הזה ולעשות אותו התלמיד שלו כמו בן, כמו שהיה רבי חיים ויטל. רבנו אריה ראה את הילד הזה, הוא רצה לקחת אותו, שהילד הזה יהיה, הוא התלמיד, הוא הכל שלו. ורבנו אריה הקדוש התלהב והיה שמח ואמר, מצאתי את התלמיד שירש אותי. היה לו אותו תלמיד אור על הראש. בחור, נער צעיר, היה לו אור גדול על הראש. אמר רבנו אריה הקדוש, הילד הזה, הוא יהיה התלמיד שלי. בבוקר הילד הזה בא, כמו שקבע איתו רבנו ארי, לבוא בבוקר שהוא יתחיל ללמוד אותו איתו, ללמד אותו תורה. איך שהילד הזה נכנס לבית, רבנו ארי התחיל לצעוק, תצא מפה רשע, תצא מפה רשע, תצא מפה רשע. באו לארי, הקדוש אמרו לו, אתמול אמרת שהוא קדוש עליון, והוא יהיה תלמיד שלך, ואותו תלמד את כל התורה. מה קרה? אמר להם רבנו ארי הקדוש, הוא היה קודש קודשים, בלילה הוא טעה, חטא, לא יודעים, חטא, עשה איזה משהו קטן, איבד את כל עולמו. אדם יכול את החיים לקנות ברגע, ויכול לאבד את החיים ברגע. אותו ילד קטן, אותו בחור צעיר, אם אותו לילה לא היה טועה, לא יודעים במה הוא טעה, הוא היה רבי חיים ויטל. הוא היה זוכה את כל תורת הקבלה. ידעו רבנו אריה הקדוש הגיע לדברים שאי אפשר, רבנו אריה הקדוש נפטר רק בן 38. ובסך הכל את כל התורה של הקבלה שלו, בסך הכל בשנה ושמונה חודשים, העביר אותה, לימד אותה את רבנו חיים ויטל. כל הקבלה שהיום אנחנו לומדים ומלמדים ואומרים ומפרשים ועושים הכל, בסך הכל שנה ושמונה חודשים, זה הזמן שרבנו ארי הקדוש לימד את רבי חיים ויטל, זה הכל. והילד הזה היה צריך להיות הוא רבי חיים ויטל. וטעות קטנה שהילד הזה לא יודעים מה טעה באותו לילה, ארי הקדוש אמר אתמול בלוויה של הרמק היה לו אור על הראש, היום הוא כלום. היום הוא רשע, אמר לו רשע וזרק אותו מהבית. המחול למד תורה מארי הקדוש כשנתיים, ובזמן הזה העביר לו את עיקר תורתו, ואפילו שארי הקדוש ידע שהלימוד הזה יקרב את מותו, לא עצר והמשיך. ארי הקדוש ידע כמה שיותר מגיע לסודות תורה ולמלמד את רבי חיים ויטל, זה מקרב את מותו, הוא לא עצר. ללמד את תלמידו את תורתו, וידוע מעשה שבאחד הימים הגיע רבנו ארי הקדוש והמרחו רבי חיים ויטל, לאיזה סוד תורה. יום אחד בתוך הלימוד הם הגיעו לאיזה סוד תורה. ואמר רבנו אריה הקדוש לרבי חיים ויטל, אם אני אגלה לך את הסוד תורה הזה, אני אצטרך למות מהעולם. ובסוף גילה לו את הסוד תורה. בזמן קצר אחר מכן נפטר רבנו אריה הקדוש. בהי באב בשנת שין למד ב'. בשנת שין למד ז'. חזר רבנו חיים ויטל ממצרים ששם גר שנה אחת. ועלה לעיר הקודש ירושלים. ושם גר כשמונה שנים. באחד הימים עבר שם השר אבו סיפון בשער העיר, ושמע קול פכפוך מים, הוא שמע טיפות של מים. מי ששאל מה זה, ענו מלוויו כי זה מעיין הגיחון, שנסתם בידי חזקיה המלך, כאשר נלחם עם סנחריב. איזה שר גדול ערבי הלך ושמע טיפות של מים. שאל אותה מה זה הטיפות של המים, אמרו לו זה נער גיחון, שהנער הזה נסתם על ידי סנחריב. שלח השר לקרוא לרבנו וציווה עליו לפתוח את המעיין והגביל אותו לזמן מסוים. השר הזה ערבי שלח לקרוא לרבי חיים ויטל ואמר לו תפתח לי את המעיין הזה, ואמר לו אני מגביל אותך לזמן מסוים שבזמן הזה אתה חייב לפתוח לי את זה. רבנו יכל לפתוח אך לא רצה להשתמש בשמות הקודש לדבר פרטי שלו, ורבנו ברח לדמשק. הוא חייב את רבי חיים ויטל לפתוח לו את השער הזה של המעיין הגיחון,
רבי חיים איטל יכל לפתוח את זה בשמות הקודש, אבל הוא לא רצה להשתמש בזה. ואז מעשה רבי חיים איטל, ברח לדמשק, ברח לסוריה. עוד באותו הלילה נגלה אליו רבנו ארי הקדוש, נגלה לרבנו חיים איטל, וגילה לו שנשמתו היא נשמת חזקיהו הנביא, ואותו השר ניצוץ סנחריב, ואם היה פותח את המעיין, היה מקרב את הגאולה, משום שחזקיהו סגר את המעיין נגד דעת חכמים. באותו לילה, אמר, באותו לילה, שהוא ברח לדמשק, נגיד את זה שוב, היה, רבי חיים איטל היה גר 8 שנים בירושלים. באחד הימים עבר שר גדול ערבי, והוא שמע מאיזה מקום טפטופים של מים. הוא שאל, מה זה הטפטופים? אמרו לו, זה מעיין הגיחון. הוא קרא לרבנו חיים ויטל, ואמר לו, אתה מקובל, אתה צדיק, תפתח לי את זה. אמר רבי חיים ויטל, אני יכול באמת לפתוח על ידי שמות הקודש, אבל אני לא רוצה להשתמש בשמות הקודש. מה עשה רבי חיים ויטל? ברח לדמשק. אחרי שברח לדמשק, הוא חלם, ראה חיזיון את רבנו ארי הקדוש, שרבנו ארי הקדוש אמר לו, תדע, אתה נשמה של חזקיה המלך, וחזקיה המלך הוא סגר את מעיין הגיחון. בגלל המלחמה עם סנחריב. וזה שהוא סגר את מעיין הגיחון, זה לא היה בדעת חכמים. חכמים לא אהבו את זה. לא אהבו מה שהוא עשה. ואמר לו רבנו ארי הקדוש, תדע, אם היית פותח את המעיין, מה שסגר חזקיה המלך, שאתה גלגול שלו, היית מקרב את הגאולה והיית גורם למשיח לבוא. רבנו שמואל ויטל, שזה היה בנו של רבי חיים ויטל, היה נשוי עם ביתו של רבנו יושיהו פינטו. רבי שמואל ויטל, הבן של רבי חיים ויטל, היה נשוי עם הבת של רבי יושיהו פינטו. אבי משפחתנו, ביתו הייתה צדקת גדולה, שנהגו בקהילת קודש דמשק, שכל צרה שהייתה באה לעיר, היו עולים לקברה ומתפללים לביטול הגזרה. שמה היה ג'מילה, זכותה תגן עלינו. הבת של רבי יושיהו פינטו הייתה קודש קודשים, היא הייתה צדקת, היא הייתה צעירה, היא הייתה בת 18 אולי. והתחתנה עם רבי שמואל ויטל שהיה בן 60. והייתה קדושה והייתה צדקת גדולה. והייתה קדושה. ובדמשק, עד התקופות האחרונות, עד עשרות שנים האחרונות, כל פעם שהיו גוזרים גזרה קשה על היהודים, כל הקהילה היו הולכים לקבר של הבת של רבי יושיהו פינטו, אשתו של רבי שמואל ויטל, ג'מילה קראו לה ג'מילה הצדיקה, והיו שמים פתקים על הקבר שלה, וכל בקשה שהיו מבקשים ומתפללים על הקבר של ביתו של רבי יושיהו פינטו, אשתו של רבי שמואל ויטל, ג'מילה, כל בקשה, כל תפילה, כל דבר שהיו מתפללים שם, היה חזקה שנהנים. בשנת תשפ"א, לחודש ניסן, עלתה נשמתו של רבנו המרחור השמיימה. רבנו חיים ויטל היה הוא שקיבל רשות מרבנו ארי הקדוש להעתיק את כל תורתו, ואסור על אחרים לכתוב מתורתו משום שסבר שרק המרחור ירד לסוף דעתו, ואילו הספרים, ספרי הגלגולים, ספרי החזיונות, עץ החיים, שער הכוונות, שער מאמרי רבי שמעון בחי, שערי קדושה, אלה הספרים שרבי חיים ויטל כתב, ורק רבנו ארי הקדוש הרשה רק לרבי שמואל רבי חיים ויטל לכתוב את הספרים שלו, לא לשאר התלמידים. הוא אמר שרק רבי חיים ויטל יורד לסוף דעתו, ורק הוא יכול לכתוב את הדברי תורה שלו, כי רק הוא יורד לסוף דעתו. רבנו חיים ויטל זה צוקל מביא דברים מפחידים בהקדמה לשאר ההקדמות, שתורת הקבלה שורשה בלוחות הראשונות, וזה לשונו. נבהר מאמר א' הזה, כי אבון אדם הראשון בעץ הדעת טוב ורע הוא, שלא בחר להתעסק בעץ החיים, שהיא חוכמת הקבלה, וזה עצמו אבון הערב רב, האומרים למשה שמות דבר אתה עמנו, ונשמע בעץ הדעת טוב ורע, ולא ידבר עמנו אלוקים פן נמות. הלאה. ויסוד זה מובא עוד ביתר שאת בספר הקודש, עץ הדעת טוב, לרבנו חיים ויטל. כי בשבירת הלוחות הראשונות פרחו מהם אותיות של תורת הנסתר, ונשאר רק תורת הנגלה. אם כך, לוחות ראשונות שם היה סוד של תורת הקבלה. ומתי שלוחות הראשונות נשברו, אז גם תורת הקבלה נסתתקה ונסתתרה, ותורת הקבלה נעלמה והיא קשה, וזה לא כמו תורת הפשט. הנה על פי דברי רבנן, שהוא זכה שכל תורת הסוד תבוא על ידו, ומגלגלין זכות על ידי זכאי, שבלוחות הראשונות היו שתי תורות, תורה שבכתב ותורה שבעל פה.
ותורת הסוד, ובאותו הדור לא היו זכאים עדיין לתורת הסוד, עד שבא רשב"י רבי שמעון בר יוחאי והוריד לעולם. ולכן יובן דברי רבנו אריה הקדוש, עלית על המרום שבית השבי, שבי ראשי תיבות שמעון בר יוחאי. שבי, עלית על המרום שבית השבי, שבי ראשי תיבות שין שמעון בית בר יוחאי. אז עלית על המרום, משה רבנו עלה למרום, שבה שבי, מה זה שבה שבי? את נשמתו של רבי שמעון בר יוחאי. אך התורה הזו הייתה בנסתר, וזה עומק הגמרא שרבן גמליאל שם שומר בפתח בית המדרש, ואמר רק מי שתוכו כברו ייכנס לבית המדרש. עד שבא תלמיד ושאל את רבי יהושע תפילת ערבית רשות וחובה, והלך לרבן גמליאל וגרם שרבן גמליאל יבייש את רבי יהושע. ובאותו היום הורידו את רבן גמליאל מנשיאותו, ומינו את רבי אלעזר בן עזריה להיות נשיא. ומי התלמיד הזה? רבי שמעון בר יוחאי. ומי השומר ששמר בפתח בית המדרש מרוב השרים הקדושים? שזה מלאך שנברא מדיבורו של רבן גמליאל. והמלאך הזה עלה למקום גבוה בשמיים ונהיה שומר על בית המדרש של לימוד סוגיות התורה, תורת הקבלה. אמרנו על זה יסוד גדול. כתוב שרבן גמליאל היה לו בית מדרש. בבית מדרש היה שומר. שהשומר היה שומר, רק מי שצדיק יכול להיכנס. מי שלא צדיק לא יכול להיכנס. מי זה השומר הזה היה? הוא היה מלאך, לא בן אדם. זה היה מלאך. ואז רבי שמעון בר יוחאי עשה מחלוקת בתוך הבית מדרש בין רבי יהושע לבין רבן גמליאל. ואז הורידו את רבן גמליאל מלהיות נשיא. ואת השומר הורידו אותו. ואיפה העלו את השומר? העלו אותו למעלה. מה הפירוש העלו אותו למעלה? אותו שומר שהיה בבית מדרש של רבן גמליאל, הוא נהיה שומר על תורת הקבלה. כל אדם שבא ללמוד קבלה, השומר שהיה בבית מדרש של רבן גמליאל, הוא המלאך שאחראי האם לפתוח לו את דלתות הקבלה או לא לפתוח לו את דלתות הקבלה. אותו מלאך שהיה בבית מדרש של רבן גמליאל, הוא המלאך שהמלאך הזה היה שומר על תורת רבן גמליאל, ואחרי שאלו אותו, אלו אותו להיות אחראי, אדם היום שהולך ללמוד תורת הקבלה אמיתית, לא תורת הקבלה של בלבולים וכל מיני דברים ריקים, כי תורת הקבלה זה דבר רגיש ועדין. אדם שהולך ללמוד תורת הקבלה, יש מלאך שהמלאך הזה היה בזמן רבן גמליאל השומר על הדלת של בית המדרש של רבן גמליאל, שהמלאך הזה אומר, אתה תיכנס ללמוד קבלה, אתה לא תיכנס ללמוד קבלה. אתה ראוי ללמוד קבלה, אתה לא ראוי ללמוד קבלה. אפילו שעבר זמן 2500 שנה מהדברים של רבן גמליאל וכולי, עדיין יש את אותו מלאך, האם הוא פותח למישהו ללמוד קבלה, או לא פותח למישהו ללמוד קבלה. והנה ביום קדוש, זה יום הדילולה של רבנו המרחו, זה צוקל, צריך לדעת שכל דור יש בו את התיקון שלו, וכל תקופה יש חילופין בעולם, של כוחות ושל עוד קומה, ועוד נדבך בעולם. מה זה העולם? העולם זה בניין. כל דור אנחנו בונים קומה, עוד קומה. אני צריך לבנות קיר, אתה צריך לבנות קיר, הוא צריך לבנות קיר. גומרים לבנות קיר, זה דור יציקה, עוד דור בא, עוד קומה. אם אנחנו עושים בשלמות, בונים את הקירות, אני אבנה את הקיר שלי שלם, ואתה את שלך שלם, והוא את שלו שלם, אז אנחנו גורמים שהבניין הזה של עיר הקודש, של ירושלים האמיתית, יהיה מושלם. אבל אם אדם לא בונה כמו שצריך את הקיר שלו, אז בשמיים חסר קיר. כל יהודי צריך לבנות קיר. כל אחד מאיתנו, יואב צריך לבנות, אתה צריך לבנות, אני צריך לבנות. אם בניתי את הקיר כמו שצריך, לכל אחד יש את התיקון שלו. צריך לדעת, אף אחד לא יכול לומר למה הוא, למה אני, למה הוא מרוויח, למה אני לא מרוויח, למה הוא מצליח, למה אני לא מצליח, למה הוא גבוה, למה אני נמוך, למה הוא יפה, למה אני מכוער, למה כך, אי אפשר. כי כל אחד יש לו את התיקון שלו בעולם. כל אחד יש לו לבנות את הקיר שלו. זה בא לבנות קיר ישר, זה בא לבנות קיר עקום, זה בא לבנות כך, כל אחד יש לו את התיקון שלו. עשית את התיקון שלך, בנית את הקיר כמו שצריך. לא עשית את התיקון שלך, לא בנית את הקיר כמו שצריך. לא בנית את הקיר כמו שצריך, אז מתי שיהיה יציקה ויבוא דור, אז אתה תדע, עשית נזק לדורי דורות, הקיר שלך בבניין של השמיים, הוא לא שלם. הקיר שאתה צריך לבנות זה לדורי דורות, הקיר שלך לא שלם. לכן אדם צריך לעשות את הדברים שלו בשלמות, כי אם הוא עושה בשלמות, הקיר שלו שלם. הוא לא עושה בשלמות, הקיר שלו לא שלם. הנה דור זה, יש בו מלחמה מהקשות ביותר מזמן שנהיינו לעם. בדור הזה יש בו מלחמה קשה מהמלחמות הקשות מאז שנהיינו לעם. בכל ענייני האמונה בקדוש ברוך הוא מתנהלים מלחמה נגד כל יסודי האמונה. והיצר הרע נלחם בעוסקים במלאכה, יגר בך השם השטן. היצר הרע בדור הזה זה דור, יש בו תורה, לא היה אף דור שיש תורה כמו התורה של היום. יגידו לנו, תראו כמה תורה, שיעורי תורה ועוד שיעורי תורה, ואיפה שתלך תמצא תורה, איפה שתלך.
יש תורה, מה שנאמר, הנה ימים באים נאום השם, לא רעב ללחם ולא צמא למים, כי אם ישמע את דבר השם. יש תורה שלא הייתה באף דור, שיעורי תורה שלא היו באף דור, תורה שלא היה באף דור, ספרים שאין באף דור, כמה בתי מדרש יש בלוס אנג'לס, כמה בתי מדרש יש בירושלים, כמה בתי מדרש יש בניו יורק, כמה תורה יש, לא היה אף דור תורה כזאת. אבל מה? יש תורה, אבל יש מלחמה על האמונה. המלחמה הקשה ביותר זה לאמונה. אנחנו אומרים צדיקים בתקופה האחרונה כל הזמן. אנחנו חושבים שמותר לנו להגיד את זה. אנחנו חולים עם סרטן קשה, עברנו איסורים קשים, עברנו דברים קשים. אנחנו רואים כבר את עצמנו כבר קרובים לסוף יותר מאשר להתחלה. ואנחנו אומרים לכם צדיקים, תדעו. תדעו, תשמעו טוב ושזה יחרט לדורי דורות. תדעו. שפעם היו עושים קברות צדיקים והולכים להתפלל על קברות צדיקים, על גדולים שהיו גדולים בתורה. היו אומרים, הרב הזה היה צדיק, היה גדול בתורה, היו הולכים לקברים שלהם. תדעו, מי שיש לו אמונה חזקה, הוא היום יותר גדול ממי שיש לו תורה. אנשים עוד הלכו להתפלל בקברי צדיקים של אנשים שהיו נקראים פשוטים על האמונה. הגדולה בדור הזה היא גדולה של אמונה. מי שהאמונה שלו תמימה בהקדוש ברוך הוא בלי משחקים, הוא קדוש עליון. זה דור שהמלחמה היא לא מלחמה ללמוד תורה, לא למד תורה, איך למד תורה. הדור הזה המלחמה היא מלחמה של אמונה. הדור הזה כמה שיותר אמונה בקדוש ברוך הוא, אתה צדיק. הדור הזה היא מלחמה של אמונה. בכל דבר היצרה בא לאדם באמונה בזה, באמונה בזה, באמונה בזה. זה דור של מלחמה של אמונה. כל בן אדם שיהיה לו אמונה חזקה מוחלטת בקדוש ברוך הוא, בלי עוררים, בלי להיכנס אף שאלות על הקדוש ברוך הוא, אמונה תמימה, אמונה זקה, אמונה ברא, הוא קדוש עליון בדור הזה. תורה, גם המחשב יודע את כל התורה, תיכנסו למחשב, יש שם ש"ס, גמרא, משנה, הלכה, הכל. אנשים שלומדים תורה, יש אנשים שבקיאים בכל התורה בעל פה, אבל אין בהם לא תורה, לא, אין בהם כלום. זה כמו חמור נושא ספרים. כמו חמור, תשים עליו גמרא, משנה, חומה שחמור הולך, זה לא אומר שאתה יודע ללמוד תורה. זה אומר אם יש לך אמונה ומידות טובות, אם יש לך אמונה. הדור הזה, המלחמה היא מלחמה של אמונה. כל דור, המלחמה היא מלחמה אחרת. כל דור שיש, דור, דור ודורשהו, כל דור הניסיונות הם ניסיונות אחרים. הדור הזה, המלחמה, היא מלחמה של אמונה. אדם שיש לו אמונה, הוא אדם שאפשר ללכת לקבל ממנו ברכה. אם אתה רואה אדם שיש לו אמונה, תדע שיש לו כוח לברך אנשים, לפעול ישועות, לשנות סדרי מעשה בראשית, לעשות הכל. הכוח של הדור הזה, זה כוח של אמונה, זה לא כוח של תורה. לכן גם זה אחד הדברים שאנחנו רצינו להחליף את הכובע, ושכולם החליפו את הכובע. מה, כולם שאלו למה הרב מחליף את הכובע? משום שהדור זה דור אחר, זה דור של פשטות, דור של תמימות, דור של תמימות, זה דור שאתה צריך לראות תמים, להיות תמים, ללכת בתמימות עם השם, להיות עם אמונה תמימה, אמונה זכה וברה, זכה וברה, עם אמונה מוחלטת עם הקדוש ברוך הוא. אמונה, המלחמה עם אמונה, כי באים לאדם ניסיונות ששוברים את האמונה. כל אדם שישב ולחשוב, הניסיונות של הדור הזה זה ניסיונות שנשבור את האמונה. אדם עושה כך, הוא רואה הפוך, הוא רואה דברים ששוברים את האמונה. ואדם נלחם ושומר על האמונה, זה המבחן של אמונה. פעם מה היה המלחמה? פרנסה, לימוד תורה, קשה ללמוד. היו שבע אנשים יושבים לומדים בגמרא אחת, היה עוני לא ללמוד תורה. היום הניסיונות הם סביב דבר אחד, המלחמה היום הם סביב דבר אחד. מלחמה של אמונה בהקדוש ברוך הוא. כי כל דבר שיכול לשבור את האמונה, היצרה יביא לך. והגדולה שלך, להיות חזק עם אמונה, לא להישבר. לא תישבר באמונה ותתחזק באמונה, תדע את המעלה הגדולה. השם רוצה בדור הזה, התיקון של הדור הזה, הוא תיקון של אמונה בהקדוש ברוך הוא. 10 ניסים נעשו לכהן גדול ביום הכיפורים. המשנה אומרת, 10 ניסים נעשו לכהן גדול ביום הכיפורים. ואחד מהעשר ניסים שנעשו לכהן גדול ביום הכיפורים, שלא ראה קרי. אחד מהעשר ניסים שהיה קורא לכהן גדול ביום כיפור, שלא ראה קרי ביום הכיפורים. וקשה, הרי איך יראה קרי? אם היה פורש מביתו ולא אוכל בשר, ולא כל דבר שיכול להביא לקרי. הרי מה היה קורה? כמה ימים לפני יום כיפור, היה כהן גדול פורש מביתו, לא אוכל בשר, לא יושן על מיטה, פרחי כהונה היו קוראים לו כל הזמן באיכה ואיו וכל הספרים הקשים. היה במקום שתמיד קר וצונן, הוא לא היה שוכב על מיטה,
לא יכול לצאת קרי, לא היה אוכל בשר שמביא קרי, היה כל היום שומע איכה וספרים ש... וכל הסגולות שלא יכולו לצאת קרי. אז איזה נס זה נעשה? עשרה ניסים נעשו לכהן גדול ביום הכיפורים, אחד מעשרה ניסים שכהן גדול לא ראה קרי. אז איך יראה קרי? כי אם אין מציאות שיראה קרי. אלא אומרים רבותינו הקדושים, זה הנס, כי מתי שהשטן רואה שהוא עומד לאבד את הכל, הוא בא בכוחות שהם לא שכליים להפיל את האדם. וזה שעם כל הכוחות הלא שכליים להפיל את הכהן שיהיה לו קרי ולא יצא לו קרי, זה הנס שנעשה לכהן גדול ביום כיפור. לפעמים השטן בא בכוחות שאין שכל לנצח אותם, וצריך נס לנצח אותם, וזה כהן גדול ביום כיפור, כל השכל שלא יהיה לו קרי, אבל השטן יבוא בכל כך כוחות מעל השכל שצריך נס שלא יראה קרי לכהן גדול ביום הכיפורים. ולכן גם בדור הזה, כל מי שנשאר עם אמונה, שכרו גדול מאוד, אבל האמונה צריכה להישאר תמימה ובשלמות, והנה זה הזמן של ורוח נכון חדש בקרבי. השלב הבא של העולם בעבודת השם, להעביר גאולים מן הארץ, והגאולים יעברו על ידי הפצת לימוד תורת הסת הנסתר בעולם. רואים אנו שהימים הבאים בעולם יהיו מלאים, מלא הארץ דעה את השם, ותורת הסות תהיה בכל מקום, וזה הזמן של שברי לוחות, והוציאו את שומרי בית המדרש, והפתח לזה הוא להרבות בלימוד הזוהר הקדוש בכל מקום ומקום. ואפילו הם לא מבינים, די ומספיק בלגרוס את הזוהר הקדוש. וידוע מה שמובא בשם רבנו הרי הקדוש, שכל בעל תשובה חייב לפתוח ולפחות ללמוד 5 דפי זוהר הקדוש בכל יום. אפילו שלא מבין מזה כלום, זה מתאר את הנפש. וזכינו בקהילת קודש שובה ישראל לחזק ולגדל עניין קדוש זה של לימוד הזוהר הקדוש, וראוי הוא רבי שמעון לסמוך עליו בשעת הדחק, וצרי ליעקב מן היבשה, וכל המרים יד על תורת ישראל פורץ גדר ישכן ונחש. ואני בחז לך בטחתי, יגל לי בי בשורתך, יהי רצון שבזכות רבי שמעון ברוך הוא ורבנו אריה הקדוש ורבנו חיים ויטל, נראה אור גדול בכל מושבותינו, ויתבשר בשורות טובות, ונראה בטוב ירושלים בקרוב ממש. זה כתבנו ביום ההילולה של רבי חיים ויטל לפני שנתיים. לפני שנתחיל רבי שמעון, זה כבודו, תיקחו ברכה ממני. לפני שנתחיל רבי שמעון, אם מישהו רוצה לומר משהו, צדיקים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. וזה אנחנו אומרים, איש אמונות רב ברכות. הרב שאתה יכול לקרש פחות, זה איש אמונות. איש אמונות? איש אמונות רב ברכות. אם כל מי שממונה על הברכות, את הברכות, זה דווקא איש אמונות. אדם שיש בו אמונה, חזק. אגב, מה מביאה? אנחנו אומרים, ברוך אתה השם מגן אברהם. ומה אומרת, למה אומרים דווקא מגן אברהם, לא מגן יצחק, מגן יעקב? זאת אומרת, יכול וכולם חותמים, תמוד למה ואיך חותמים. זאת אומרת, החתימה של העולם, של הדור, זה בחינה של אברהם. שזה אמונה. שזה יילמחם על האמונה. אמונה זה הדבר הגדול ביותר. אדם שיש לו מלחמות עם היצרה באמונה, זה הגדולה, הוא צריך לדעת. צריך לדעת צדיקים, דבר גדול. כל בן אדם בא לעולם. הקדוש ברוך הוא הביא אותנו לעולם. עכשיו, כל בן אדם יש לו, מה הוא צריך לעשות בעולם? זה כמו בן אדם, ניקח להבדיל, קבלן. הקבלן רוצה לבנות בניין. הוא מביא פועלים. עכשיו, הוא מביא פועלים, לא כל הפועלים הם אותם פועלים. פועל אחד יודע לחפור, פועל שני יודע לעשות יסודות, פועל שלישי יודע לעשות בטון, פועל רביעי יודע לעשות עץ, פועל חמישי יודע לבנות קיר, פועל שישי יודע לצבוע. הקדוש ברוך הוא הביא את כולנו לעולם. לכל אחד יש תיקון, כל אחד הוא פועל בניין אחר. כל אחד יש לו משהו שהוא יודע לעשות, והוא, זה המקצוע שלו. וכל אחד צריך להיות, לדעת, אנחנו צריכים לשבת ולחפש, כל אחד, מה המקצוע שלי בעולם? מה אני צריך לעשות בעולם? אחד המקצוע שלו ללמוד תורה. אחד המקצוע שלו לקרב אנשים. אחד המקצוע שלו להשקיע יותר בחומש. אחד המקצוע שלו להשקיע בגמרא. אחד המקצוע שלו להשקיע בהלכה. אחד המקצוע שלו לקרב אנשים. אחד המקצוע שלו לעבוד ולהחזיק תורה. אחד המקצוע, כל אחד מה המקצוע שלו בחיים. ואדם צריך לדעת, זה המקצוע שלי, לשים את כל הכוח שלו במקצוע. מה קורה להרבה אנשים בחיים? הרבה אנשים, האופי שלהם זה אופי להיות רואי חשבון או נגן. ואדם הולך עושה מקצוע שהוא לא שלו. ניקח אדם שיש לו ידיים של פועל בניין ונשים אותו לעבוד ביהלומים, הוא ישבור את כל היהלומים. ניקח אדם שיש לו ידיים לעשות יהלומים וניקח אותו להיות פועל בניין, הוא יישבר, הוא לא יוכל.
כל אדם יש לו מה שהוא יכול לעשות, וכל אדם צריך לדעת מה התפקיד שלו הגשמי והרוחני. לי יש תפקיד רוחני לעשות בעולם, לך יש תפקיד רוחני לעשות בעולם. קדוש ברוך הוא, מתי שנולדנו לעולם, נתן לכל אחד כלי עבודה, תיק של כלי עבודה. לחשמלאי יש כלים של חשמלאי, לצבאי יש כלים של צבאי, לכל אחד יש כלי עבודה שהוא צריך, נולד לעולם. אתה נולדת עם פה לדבר כי אתה צריך לתת דרשות, אתה נולדת עם שכל חכם כי אתה צריך לעשות את זה, כל אחד הקדוש ברוך הוא נתן לו כוחות שהוא צריך להפיק ממנם תועלת לעשות מה שצריך. אם אתה לא עושה, אז אדם חי בתסכולים, אדם חי עצוב, אדם חי לא שלם, אדם חי ממורמר, אדם חי לא טוב, אדם... אתה צריך למצוא מה התפקיד שלך בעולם. וצריך לדעת, יש ארבע יסודות, אש, רוח, מים, אפר. אלה ארבע יסודות. ואדם שהוא נולד, אדם חוזר בגלגול שלוש פעמים. ובשלוש פעמים שאדם חוזר בגלגול, אז אדם צריך לדעת, לבדוק, לפעמים אתה באת עכשיו בגלגול של יסוד האפר, אז כל החיים שלך זה עצבות, ואתה צריך להילחם לו להיות עצוב. זה התיקון שלך. אדם צריך להיות חכם קודם כל לדעת מה הוא בא לעשות בעולם. ודבר שני, אדם צריך לחפש בתוך עצמו, לחפור ולחפש מאיזה יסוד הוא בגלגול הזה. זה א' ב' שכל יהודי צריך לעשות את זה. אדם צריך קודם לדעת איזה יסוד אני. האם אני מיסוד האפר, אז זה יסוד שכל הזמן עצוב. אז הוא צריך להילחם על עצמו שזה התיקון הראשון שלו, לא להיות עצוב. כי זה היסוד שלו בגלגול הזה. אפר. מה זה אפר? עצוב. אם היסוד שלו זה מיסוד הרוח, זה ברברן. לדבר, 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 לדבר. אז אתה צריך להיזהר לו לדבר, זה התיקון שלך לא לדבר. להיזהר לו לדבר לשון הרע, להיזהר לו לדבר דברים רעים, להיזהר לו לעשות כך, כי זה התיקון שלך בגלגול הזה, הפה. ואם באת מיסוד האש, התיקון הזה זה מחלוקת, זה אש, זה ויכוחים. אז תיזהר איפה שתראה מחלוקת תברח, אתה מיסוד האש. ואם באת מיסוד המים, זה בעל תאווה, יש לו תאוות ועוד תאוות ועוד תאוות. אז תיזהר לא ליפול בתאווה, תדע שזה היסוד שבאת לתקן. וכנגד הארבע יסודות האלה, יש טוב. אם באת מיסוד של המים, שזה תאווה, אז יש לך כוח של תאווה בגוף, אז תדע שאתה צריך לקחת את התאווה לחסד. אז אדם שהוא מיסוד המים, או תאווה או חסד. או שיהיה לו תאווה או חסד. אז תיקח את זה שיש לך תאווה, את היסוד של המים חזק אצלך, תמשוך את זה לכיוון החסד. אם אתה באת ואתה מרגיש שאתה מיסוד האש, או שתהיה במחלוקת כל היום, תריב עם זה ותריב עם זה ותריב עם זה, או שתיקח את היסוד האש למחלוקת של תורה, להתווכח על התורה, ללמוד תורה, ללכת להפיץ את התורה, להילחם על התורה, כי זה היסוד שלך, יסוד האש. ואם באת מיסוד של הרוח, של דיבורים, במקום שתדבר דברים בטלים כל היום, לך תדבר כל היום דברים של קדושה. לך תחפש את עצמך להיות דרשן, לדבר דברי תורה, לשכנע אנשים על התורה, לשכנע אנשים על התורה, על המעשים טובים, כי זה היסוד שלך. ואם באת מיסוד האפר של העצבות, ואתה כל הזמן עצוב, אז תיקח את עצמך לעבוד על עצמך בתעני דיבור, לעבוד על עצמך בדברים של עצבות, שלהפוך אותם לדברים טובים. אז אדם צריך לדעת יש ארבע יסודות. ארבע יסודות הם איתך, אבל יסוד אחד הוא יותר חזק. מישהו מיסוד המים, כן, אז יש לו מלחמה על התאווה, אבל גם יש לו מלחמה על הכעס, אבל זה במינון קטן. השלוש השניים הם במינון קטן. אחד במינון גבוה ושלוש במינון נמוך. וכל אחד זה משהו אחר. ותמיד אדם, נגיד אדם שהוא מיסוד האש, וגם חברך מיסוד האש, אז תמיד יש פיצוץ ביניכם. כי שתיכם מיסוד האש. אבל אם תלכו שתיכם לדברים של תורה וקדושה, אז נתחברו, יראה השם, איש לראהו וכו' וכו'. אז זה לטוב. אם זה מיסוד האפר, שתי אנשים עצובים שנפגשים, אוי ואבוי מה קורה שם. עצבו, דיכאון, דכדוך, לא טוב. אבל אם זה דברים של תורה וקדושה, אז זה לטוב. אז אדם צריך קודם כל בחיים לדעת, מה התיקון שלי? מאיזה יסוד אני? זה א' ב'. אנחנו כל הזמן עם עצמנו יושבים ועושים חשבון. כל הזמן עושים ספירת מלאי. אדם צריך לעשות ספירת מלאי כל סוף לילה, כל סוף שבוע, כל סוף חודש, לעשות ספירת מלאי. כמו שיש לך חנות, ואתה עושה ספירת מלאי, מה יש לי, כמה סחורה, כמה אין לי, איך יש לי, מה יש לי, יש ספירת מלאי נפשית. מה זה ספירת מלאי נפשית? אדם יושב וסופר. סליחה, מאיזה יסוד אני? אמרנו כמה פעמים יש קין ויש אבל. יש אנשים שהם משורש קין, ויש אנשים שהם משורש אבל. אנשים שהם משורש קין, הכוח שלהם זה בפה.
אנשים שמשורש אבל הכוח שלהם בידיים. העולם נחצה 50-50. קודם כל, תנסה לדעת. אתה משורש קין או אבל. עוד דבר אדם יכול לדעת אם הוא משורש קין או אבל. מי שמשורש קין, הוא פוחד ממים, פוחד משדים, פוחד מרוחות, פוחד ממים. זה אנשים שהם שורש קין. אדם שהוא משורש קין, אף פעם לא ירוג, לא תולעת, לא ג'וק, לא איתוש. כל דבר שיש בו מוות, תתרחק ממנו. זה שורש קין. מי ששורש אבל, זה דיבור. קודם כל תדע, אני מה-50% של שורש קין, או ה-50% של שורש אבל. אחרי שאתה יודע מאיזה יסוד אתה זה או זה, תנסה לברר בתוך הנפש שלך, תצלול למעמקי הנפש, האם אתה מאיזה 4 יסודות אתה בתיקון, בגלגול, בסיבוב הזה, שאתה נמצא בחיים? מהמים, מהאש, מהרוח, מהאפר, מאיפה אתה? ואחרי שתדע מאיפה אתה, מאיזה יסוד, אז אתה כבר יודע אני מקין או מאבל. אחר כך אתה אומר, אני יודע, אני בגלגול הזה מיסוד האש, או מיסוד המים, או מיסוד האפר, או מיסוד הרוח. אז אתה כבר יותר מצמצם, דע את עצמך, תדע את עצמך. אז אתה יותר מצמצם מה אתה ואיך אתה. אז אתה מיסוד המים, אז אתה יודע שאתה יכול ללכת לתאווה, תלך לתאווה של חסד. אתה יודע שאתה מיסוד האש, ואתה גם מיסוד קין, או מיסוד אבל. ככה לאט לאט תצייר ותסדר את החיים שלך. ואז תנסה להגיד, מה אני צריך לעשות בחיים? מה אני חושב שהשם מצפה ממני? דע מה למעלה ממך. אם אתה רוצה לדעת מה למעלה, מה השם רוצה ממך, ממך תרגיש בלב. דע מה למעלה ממך, ממך אתה תרגיש מה למעלה. ואחרי שתבין מה, אז אתה, גם אם אתה בן 40 ובן 50 ובן 60, אף פעם זה לא מאוחר. רבי עקיבא מתו לו 24,000 תלמידים, ורבי עקיבא אחרי שמתו לו 24,000 תלמידים, הוא היה בן גיל 119 שנים. והוא התחיל את התורה עוד פעם, והוא הביא את התורה לעולם בגיל 119 שנים עם 4 תלמידים. אז אדם לא יגיד, אני כבר בן 50, אני כבר מבוגר, אני כבר לא, אני כבר כך, אני כבר כך. לא, רבי עקיבא מתו כל התלמידים שלו. רבי עקיבא היה בודד, רבי עקיבא מתה אשתו, הכל נחרב לו. ורבי עקיבא בגיל 119 שנים, שהממשלה רודפת אחריו, שהרגו לו את כל התלמידים, שיש גזרות שמי שלומד תורה הורגים אותו, רבי עקיבא בגיל 119 שנים הולך לרבותינו שבדרום, לדרום, לוקח את רבי שמעון, לוקח כמה, עוד 3 תלמידים, ומקים את כל התורה עוד פעם. כי בכל, אדם לא יכול להגיד, כבר יש לי בעיות, אני כבר מפורק, אני כבר הרוס, אני כבר חולה, אני כבר כך, אדם לא יכול להגיד את זה. וגם לערב, אל תנח ידך. גם לערב שהכל נראה ערב חשוך, הכל נראה ארוס, אל תנח ידך. אין לך אדם שאינו שעה, אין לך אדם שאינו זמן, כל אדם יש לו את הרגע שלו שמשם הוא יכול לעלות. אז רבי עקיבא הגיע למקום הכי נמוך שיש בעולם. הכל נחרב, הכל לא נשאר לו כלום, הכל נחרב. 24,000 תלמידים, תחשבו, 24,000 תלמידים מתו לרבי עקיבא. 24,000 תלמידים שכולם היו גדולים בתורה. ורבי עקיבא הלך, קם, עם 4 תלמידים, החזיר את כל התורה כולה. אז אתה לא משנה באיזה גיל אתה, 50, 60, 70, אתה יושב. עכשיו יבוא ויגיד, אני עכשיו אעשה בדיקה על עצמי. איזה שורש אני, קין או אבל. קין, אבל, אחד, מסודר. שלב שני, מאיזה כוח אני? מאיזה יסוד? אש, מים, רוח, אפר, איפה? יסוד הזה, 2. מה השם רוצה ממני? עכשיו, מה אני צריך לעשות בעולם? דבר שלישי, לסדר את זה. ואז אדם צריך קודם כל לבנות לעצמו את המסגרת. ואחרי שאדם בנה את המסגרת, ללכת צעד הבא. מה הצעד הבא? אני עושה כך. לסדר לעצמו את המסלול איפה ללכת בו. ואז החיים מלאים, החיים, ולהיות דבק במטרה. אדם שרוצה לשבור קיר ולוקח פטיש, נותן פה 3 מכות, עוצר, או נותן פה 3 מכות, פה 3 מכות, הקיר לא ייפול. אתה צריך לדעת, אני רוצה להפיל את הקיר, להתמקד פה ולתת, עד שתעשה חור. להיות בדבקות, ללכת בדבקות חזקה, לא לעצור, ללכת בדבקות עד שתצליח. תעשה חור, אחר כך עוד חור, אבל אם תיתן פה 2, פה 1, פה 3, פה 4, קיר לא ייפול. אדם צריך לדעת את מידת הדבקות, מידת ההתמדה, להיות מתמיד. אין דבר יותר חזק מכוח ההתמדה. קודם כל אדם צריך לדעת, מתי שאתה רוצה משהו באמת בחיים, בסוף תצליח. מה שאתה באמת רוצה, אבל באמת תעבור משברים ומבחנים. הרי מה זה משברים ומבחנים? זה בדיקה מהקדוש ברוך הוא, אם מגיע לך הדבר הזה. רבותינו הקדושים אומרים, מי שעובר את ניסיון העוני, סימן שהוא גדול, ואז השם נותן לו ניסיון יותר גדול, זה ניסיון העושר.
ניסיון העושר הוא יותר גדול מניסיון העוני. אם עמדת בניסיון העוני, אז הקדוש ברוך הוא ייתן לך את ניסיון העושר. אם לא עמדת בניסיון העושר, העוני, אז איך תעמוד בעוני? בעושר. בעוני לא עמדת, אז איך תעמוד בעושר? ניסיון העוני הוא יותר קטן מניסיון העושר. אחרי שתעבור את ניסיון העוני, ולא תשאל השאלות על הקדוש ברוך הוא, ולא תקלקל ותתנהג כמו שצריך, ולא תעשה טעויות, אז השם ייתן לך את ניסיון העושר. ואחרי שיש לך את הסדר בראש של הפחות או יותר איפה ומה, אז תלך בדרך שלך. ואז תיקח את התורה, תיקח את המצוות, תלך, תעשה, שהכל יהיה סביב התורה והמצוות. אדם צריך לחיות את החיים שלו סביב התורה והמצוות. מי שלא חי את החיים שלו סביב התורה והמצוות, הוא עושה טעות חמורה. אדם צריך לחיות סביב התורה והמצוות. יש לך עסק, תעבוד, יש לך משפחה, תדאג למשפחה, אבל הכל, כל בן אדם צריך שיהיה לו משהו בנפש שהוא סביב התורה והמצוות. כל בן אדם, כל יהודי צריך בדור הזה, אנחנו אומרים את זה לכם, כל מי שיושב פה זה בנים שלי, זה תלמידים שלי, רובכם. כל אחד צריך שיהיה לו בית מדרש, שוב הישראל תפתח עוד בית מדרש. בית מדרש, אל תגיד, זה בעיות, זה ויכוחים, זה אנשים, לא. זה דבר שיעמוד איתך, לא ימוש מפיך ומפי זרעך ומפי זרע זרעך עד עולם. זה כל בן אדם שעשה תורה, נשאר איתו לדורי דורות. שוב הישראל תדעו, אנחנו איפה שלא נהיה, בשמה, אנחנו נרדוף לטובה כל יהודי שעשה טוב עם הישיבה, כל יהודי שעשה שוב הישראל, כל יהודי שעשה מצוות, כל יהודי שלקח ספר שלנו והפיץ אותו, כל שיעור תורה שלנו שאדם העביר אותו, כל תורה ומצוות שאדם נתן אותם והחזיק אותם, אנחנו בהה ובבה. אז בית מדרש, תעשה בית מדרש. אתה יכול לעשות משהו אחר, ותמלא הארץ דעה את השם. כל אדם צריך להיות מסובב סביב התורה, סביב המצוות, סביב החסד, סביב הקדושה. להיות עסוק לפחות 30 יום בצרכי ציבור. 30% בצרכי ציבור. צרכי ציבור של שוב הישראל. במה? בלעזור, בלדבר. מישהו עצוב, לך תדבר איתו. לא חייב רק לתת כסף, זה טעות. לא חייב רק לתת כסף, לא. גם ללכת לעזור בדיבור, לעודד אדם. גם לעשות כל דבר שהוא סביב החסד, זה דבר גדול. עכשיו שמעת חידוש תורה יפה, נהנית בו, לך תגיד אותו. לא עוד 10 אנשים, לא עוד 3 אנשים. אתה אומר, מה אני אגיד? לא, לך תגיד את זה. שמעת דבר תורה טוב, תעביר את זה לעוד אנשים, תזכה עוד אנשים. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך היא באה עם תורה ומצוות. אדם צריך להיות כל כולו סביב החסד, סביב התורה, סביב המצוות. זהו, צריך לשנות את כל תקופה, העולם משתנה. ואם אדם לא יודע לשנות את עצמו לצרכים החדשים, החיים שלו לא חיים. החיים משתנים, הצרכים משתנים, העולם משתנה, הכל משתנה, הרוחות, יש זרמים תת-קרקעיים שהעולם משתנה כל הזמן. אם אדם לא חכם להשתנות עם הזרמים האלה, התת-קרקעיים, אז החיים שלו לא חיים. אדם צריך להיות חכם לקחת את הזמנים, לדעת איך להשתמש בזמנים. זה הגדולה של אדם. מה משה רבנו אומר? הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו לקחת מנהיג לעם ישראל, איש אשר רוח בו. מה זה איש אשר רוח בו? יש בו רוח, הוא יודע איך להשתמש עם כל דבר. יש בו רוח, הוא יודע איך להתאים את עצמו. הוא יודע איך להתאים את עצמו לזמן, הוא יודע איך להתאים את עצמו למציאות, הוא יודע איך להתאים את עצמו לכל דבר. זה נקרא איש אשר רוח בו. הוא יודע להתאים את עצמו לכל עולם, לכל מציאות חדשה. מי רוצה צדיקים לומר דבר? אפשר, מה שהרב דיבר מקודם, על יסודות, על משהו, דברים שהרב אמר בעבר, זה אם אדם רוצה לדעת מה הניסיון שלו בעולם הזה, מה התיקון שלו, תראה את מה שהכי קשה לו, התמודדות שהכי קשה לו, זה הניסיון שלו, ושם הוא צריך לשים את הדגש, ושם הוא צריך להתחזק. חזק. מישהו רוצה לומר משהו? קצר וענייני. דיברתם על 4 יסודות, ועל קין והבל, אמרנו את זה כמה פעמים. מי שמשורש קין, זה אדם שכל התעסקות איתו בסוף יוצא בעיה. מה פירוש כל... מישהו משורש קין, הוא נתן לך $1,000,000 מתנה. מחר מס הכנסה בא אליך. למה? הוא שורש קין. נתן לך סוכריה לאכול, אכלת אותה, מחר אתה מקבל מחלת סוכר. כל דבר שיש איתו, אנחנו אומרים את זה בצורה מאוד קיצונית. זה שורש קין. עכשיו, רבי חיים ויטל היה שורש קין. רבנו אריה הקדוש אומר לרבי חיים ויטל, אתה שורש קין. זה לא אומר שהוא אדם רשע, אבל ההתמודדות איתו, התמודדות אחרת. שורש אבל, לא משנה מה, בסוף יצא לך טוב. הוא הביא לך קוץ,
נעקצת, אבל בסוף זה שנעקצת פה, וזה היה לך נפוח, אתה תמצא שבפנים היה לך איזו מחלה, ובזכות הקוד שנעקצת, הצלת את עצמך מהמחלה. זה קין, זה אבל. כי בכל, הם אומרים, אנשים שהם שורש קין, הם פוחדים ממים, הם פוחדים משדים, פוחדים מרוחות, פוחדים כך, פוחדים כך. כך כתוב בספרים. נתחיל הדברי תורה, בעזרת השם, בשם השם הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, שהימים האלה בלוס אנג'לס, בשיעורים, בבקשה שכל שיעור יהיה מלא וחזק, נשלים את כל הספר מסודר, מוקלט, לדורי דורות, שכל ל"ג בעומר ישמעו את זה. זה דברים שכתבנו אותם בימים שהיינו במקום שהשם זיכה אותנו להיות שמה, ויש בכל, כמו הדבר תורה של האר"י, רבי חיים ויטל, יש בזה ודאי קדושה ותורה, וזה, יש בזה אור גדול. נתחיל צדיקים. יום פטירת רבי שמעון, יום פטירת רבי שמעון משלימה את פטירת משה רבנו. היום הפטירה של רבי שמעון בר יוחאי זה משלים את הפטירה של משה רבנו. מובא בזוהר הקדוש פרשת וירא. באחד הימים רבי שמעון בר יוחאי ראה את העולם חשוך. יום אחד רבי שמעון בר יוחאי, כך אומר הזוהר הקדוש פרשת וירא, יום אחד רבי שמעון בר יוחאי רואה את העולם חשוך. אמר לבן שלו רבי אלעזר, בוא ונראה מה הקדוש ברוך הוא רוצה לעשות בעולם. רבי שמעון יום אחד מסתכל, זה לא חושך שאנחנו רואים חושך, חושך רוחני. יום אחד רבי שמעון רואה בחוץ ורואה חושך. הוא אמר לרבי אלעזר בנו, בוא נראה מה השם רוצה, למה העולם חשוך, מה קרה, למה העולם היום חשוך. אמר לבן שלו רבי אלעזר, בוא נראה מה הקדוש ברוך הוא רוצה בעולם. יצא רבי שמעון לרבי אלעזר בנו וראו מלאך שדומה להר גבוה, אשר יוצא מהפה שלו להבות של אש. אמר לו רבי שמעון, מה באת לעשות בעולם? אמר לו המלאך, להחריב את העולם, בגלל שאין 30 אנשים יראי שמיים וצדיקים בדור. כי כך גזר הקדוש ברוך הוא בעניין סדום, ואמורה עם אברהם אבינו. רבי שמעון ברוך הוא רואה חושך בעולם, אומר רבי אלעזר, בוא נראה מה קרה, יוצאים בחוץ, רואה רבי שמעון מלאך בצורת אר, שיוצא אש מהפה שלו, אומר רבי שמעון המלאך, מה אתה עושה פה? אומר המלאך לרבי שמעון, הקדוש ברוך הוא שלח אותי להחריב את העולם. שואל אותו רבי שמעון, למה? הוא אומר, כי הקדוש ברוך הוא עשה כללים בעולם, בעניין של סדום. אם אין 30 צדיקים בעולם, מחריבים את העולם. ואין עכשיו 30 צדיקים בכל העולם, באתי להחריב את העולם. אומר רבי שמעון בר יוחאי, אני מבקש ממך, לך תעלה לפני הקדוש ברוך הוא ותגיד לו, בר יוחאי חי בעולם, בר יוחאי חי בעולם. עלה המלאך לפני הקדוש ברוך הוא ואמר לו, קדוש ברוך הוא, אתה יודע מה אמר לי רבי שמעון בר יוחאי? אמר לו הקדוש ברוך הוא, לך ותחריב את העולם, ואל תשגיח בבר יוחאי. מתי שירד שוב לעולם, ראה אותו רבי שמעון בר יוחאי, ואמר לו, מה אתה עושה? אמר לו, אני בא להחריב את העולם. הקדוש ברוך הוא אמר לי, לא להשגיח במה שאתה אומר. אמר לו רבי שמעון, למלאך, לך עוד פעם, ואם לא תלך, עוד פעם לקדוש ברוך הוא בשמי, אני אגזור עליך שתהיה תלוי בין שמיים ובין ארץ, כמו שקרה לעוזה ועזאל. אתם יודעים מי זה עוזה ועזאל? עוזה ועזאל זה שתי מלאכים שהיו בזמן של בריאת העולם, שהם טעו, ואז הם נהנשו, שנהיו תלויים כל בגד של אישה שתלוי, ויצר הרע נמצא בו, דברים כאלה, זה העונש של עוזה ועזאל, שהם תלויים, שתי מלאכים שתלויים. אז אמר רבי שמעון למלאך, אם לא תעלה ולא תשמע לי, אני אקלל אותך שתהיה תלוי כמו עוזה ועזאל. מתי שתעלה לפני הקדוש ברוך הוא, תאמר לו, אם אין 30, ואז אומר רבי שמעון למלאך, מתי שתעלה לפני הקדוש ברוך הוא, תאמר לו, אם אין 30 אנשים שזכאים שעליהם העולם יעמוד, אז יש 20, ואם אין 20 יש 10, ואם אין 10 יש אותי ואת הבן שלי בדור, שכתוב על פי שתי עדים יקום דבר, ואין דבר אלא העולם, בדבר השם שמיים נעשו, ואם אין 2, אז אני לבדי בזכותי העולם יעמוד, הכתיב צדיק יסוד עולם. ובאותו רגע יצא בת קול מן השמיים ואמרה, זכאי הוא רבי שמעון בר יוחאי שהקדוש ברוך הוא גזר בשמיים גזרה, ורבי שמעון בר יוחאי מבטל את הגזרה, שנאמר רצון הרב יעשה, כך אומר הזוהר הקדוש פרשת וירא. זוהר הקדוש מפחיד פרשת וירא. והנה דברי הזוהר הקדוש מפחידים ביותר. והנה רבי שמעון בר יוחאי עומד ומתווכח עם המלאך בצורה קשה ביותר, לא להחריב את העולם. והנה צריך להבין, מצאנו אצל אברהם אבינו שאברהם אבינו מבקש מהקדוש ברוך הוא לא להחריב את סדום, והקדוש ברוך הוא כן רוצה להחריב את סדום. ומתי שמגיעים שאין כמות מספיק של צדיקים בדור, אברהם אבינו נכנע ולא ממשיך לחוץ לבקש את הקדוש ברוך הוא לא להחריב את העולם. ובוודאי שאברהם אבינו לא אומר לקדוש ברוך הוא, אם נמצא בעולם בזכותי לא יחרב העולם. ומה שלא כך מצאנו אצל רבי שמעון בר יוחאי, במעשה ומובא בזוהר הקדוש, רבי שמעון בר יוחאי עומד ומבקש מהקדוש ברוך הוא, שאם אין צדיק עליו יעמוד העולם, והעולם לא יחרב בזכותו. מה שמעין פה שרבי שמעון בר יוחאי עומד ודורש מהקדוש ברוך הוא דרישה, ומבקש מהקדוש ברוך הוא בקשה, שגם אברהם אבינו לא היה לו את הכוח ואת העוצמה לבקש מהקדוש ברוך הוא.
הקדוש ברוך הוא, שעליו יעמוד העולם, ובזכותו לא יחרב העולם. רבי שמעון בר יוחאי עומד ודורש ומבקש מהקדוש ברוך הוא שעליו יעמוד העולם, והקדוש ברוך הוא להחריב את העולם. כן, אנחנו רואים דבר של פלא. אברהם אבינו בסדום, אומר לקדוש ברוך הוא, אם ישכח, אם ישכח, אין, אברהם שותק והולך. רבי שמעון אומר, אם אין, אני, ואתה תשמע לי, ואם אין, אז אני והבן שלי, ואני צדיק כסוד עולם, ולא תחריב את העולם בזכותי. אברהם אבינו לא עושה כזה דבר. אברהם אבינו, השם אומר לו, אין, מתכופף אברהם והולך. רבי שמעון אומר, אין, אז זה אני. זה לא פשוט בכל אופן. זה לא דבר פשוט. זה לא דבר פשוט. אם כך צריך להבין, מה הכוח המיוחד שיש אצל רבי שמעון בר יוחאי, שלא מצאנו אצל אברהם אבינו, שהיה בו את הכוח הזה. מה הכוח של רבי שמעון? אברהם אבינו. מה הכוח של אברהם אבינו? מה הכוח של אברהם אבינו? מה הכוח של אברהם של רבי שמעון? אברהם אבינו אין לו אומץ לעשות את זה. מאיזה כוח רבי שמעון עושה את זה? מאיזה כוח רבי שמעון מדבר את זה? מאיזה כוח רבי שמעון אומר את הדברים האלה? מה? מאיפה? אברהם אבינו, אבי האומה, אברהם אבינו, רגל בכיסא הכבוד של הקדוש ברוך הוא. מגן אברהם, אברהם אבינו. הוא לא עושה כזה דבר. מה הכוח של רבי שמעון? רבי יואב, אתם רוצים לומר? מה הכוח של רבי שמעון? מה הכוח של רבי שמעון? רבי דוד. איפה משה גית הצדיק? משה גית. זה משה צדיק. תחשבו צדיק, כן? עשה אדם הרוח, הקדוש ברוך הוא. הוא הגיע לשלמות של אדם. שכביכול, מה שהשם אמר בבריאת העולם, נעשה אדם בעבורך, נעשה אדם, כתוב בספרים הקדושים, מתי שהשם ברא את האדם, בבריאת העולם, הקדוש ברוך הוא רצה בן אדם כמו רבי שמעון, נעשה אדם נאמן בעבורך. השם רצה שהעולם יהיה אנשים כמו רבי שמעון. הבריאת העולם, הקדוש ברוך הוא ציפה שאנשים יהיו כאלה. אז אתם אומרים, לכן היה לו את הכוח. יצחק צדיק, רבי יצחק. ומשה רבינו היה גואל של ישראל ממצרים. אז אולי היה רבי שמעון בר יוחאי שהתיקון של משה יחליגו את העולם. יפה, טוב. בי אברהם סלדון הצדיק. אולי אפשר לולי בריתי יומם ולילה חוקות שמיים בארץ ושמתי. אצל אברהם אבינו עדיין לא ניתנה תורה. אברהם אבינו לא היה כוח של תורה. רבי שמעון הוריד תורה חדשה ומכוח התורה שהוריד שזה יפה. יפה, חזק בי אברהם, חזק. רבי שמעון צדיק. הרב נביא שבזוהר הקדוש אומר לו למלאך המוות בר יוחאי נמצא בעולם. הוא לא אומר לו, תגיד לו שרבי שמעון נמצא בעולם. הוא תולה את זה באביו. אבא שלו הביא אותו לעולם, כמו שהרב מספר את הסיפור, שמשה שנה עם שרה וכו'. היה שם מסירות נפש גדולה. ואמרנו כל המשה, רבי שמעון בר יוחאי, המציאות שלו הייתה של מסירות נפש, שהוא הלך בזמן הרומאים, אז בר יוחאי נמצא בעולם. חזק רבי שמעון. עוד שתיים ונמשיך. רבי רפאל בונן הצדיק. רבי רפאל צדיק, אנחנו מבקשים ממך, אני מאוד אוהב אותך. הייתם איתנו בשבת, אני אוהב אותך מאוד. רבי רפאל, אתה מהעמודים של הישיבה, שעשית בשביל הישיבה, בבקשה, תחזרו, תעבדו, תעשו עסקים, זכותך. אבל תחזור למשהו של תורה. תפתח בית מדרש, תעשה משהו של תורה. תקבלו את זה היום על עצמכם. בבקשה, אנחנו רוצים שכל מי שקשור אלינו ומרגיש קרבה אלינו, וקרוב אלינו, כל אחד ייקח על עצמו בית מדרש, כל אחד ייקח על עצמו, זה לרפואתנו, לרפואה שלי, וגם לקף של התורה שסבלנו כל כך הרבה. 26 שנה שוב הישראל קיימת, וכמה כל גליך ומשבריך עליי עברו. עכשיו זה זמן להגדיל תורה, להפיץ תורה, ואת אותה תורה שכל כך הרבה שנים של סבל, עכשיו זה הזמן להגדיל ולפרוץ איתה בכל מקום. אז רבי רפאל, לפני לקבל, לעשות תוכנית ולצאת לדרך מהר. כן, צדיק? זה אפשר להתבודר על נכד של רבי שמעון בר יוחאי שבאו לקבור אותו עם רבי שמעון בר. רבי יוסי. אמרו, זה לא יקרה שאינו צדיק, אלא שלא הרצאה המערה. הרי הקדוש כותב שבלמה יש מוות בעולם, בשביל שיש קליפה מסוימת שאת חשבו להמד. לקלף אותה. אז רבי שמעון... יפה רבי, יפה רבי רפאל. יפה, חזק רבי רפאל. חזק, חזק צדיק. עוד, כן צדיק? הזכות של רבי שמעון בר יוחאי באה מהזמן ש... הקדוש ברוך הוא רצה להשמיד ולמחוק את עם ישראל בגלל חטא העגל, והוא רצה להקים עם אחר, עם חדש מהזרע של משה רבנו בלבד, אז אם שמעון בר יוחאי הוא מדרוש של משה חזק רבנו. צדיק, חזק, חזק צדיק, חזק. איך קוראים לך? מרדכי. רבי מרדכי, חזק. עוד אחד וממשיכים. אותו קשר של משה רבנו ולרבי שמעון בר יוחאי, שבגלל שמשה רבנו
הוריד לנו את ספר דברים, ושם הרב לימד אותנו שיש את ה-955, יש את ה-55 שערים שניתנו לו לפתוח אותם. הרבה פעמים שאנחנו מזכירים את רבי שמעון בר יוחאי, מדברים על שמן, והרבה פעמים שמנה, שמנה, ומצלצל, לא יודע אם זה קשייך, ששמנה זה שם נון ה', ושם 55 שערים שם. חזק, חזק. איפה דביר, דביר, דביר? כאן, עד שם, תודה. דביר צדיק, השם ישמור אתכם. דוד, מה? אפשר להגיד אולי שרבי שמעון השתמש בקושי של הלוחות הראשונות. כי הוא היה קבלה. הוא היה קבלה, והחזיר את הכוח שלו. חזק, יפה צדיק, כל הכבוד רבי דוד, חזק, על הצדיקים. הנה, ידוע שבכל שנה ביום פטירת משה רבנו זין באדר, באותו יום יוצא גם יום הילולה של רבי שמעון בר יוחאי. וכתוב בספרים הקדושים שרבי שמעון בר יוחאי הוא נשמת משה רבנו, והוא ההמשך של נשמת משה רבנו. ולכן ביום פטירתו של משה רבנו כולם בצער, ובזין באדר, ביום פטירתו של... בזין באדר, וביום פטירתו של רבי שמעון בר יוחאי לגבי אומר, כולם שמחים שמחה מרובה. משה רבנו נפטר בזין באדר. משה רבנו נפטר בצער. למה נפטר בצער? משה רבנו נפטר, הילדים שלו לא הלכו בדרך שהוא רצה. משה רבנו לא זכה להיכנס לארץ ישראל. והיה דברים שהפריעו למשה רבנו. אז משה רבנו לא מסר את נשמתו בשלמות. היה לו צער. ולכן בזין באדר צמים. זין באדר אנחנו לא רואים שעושים הילולה של משה רבנו. לא שמחים, אין הילולה של משה רבנו. אין איזה זמן של שמחה של משה רבנו. זין באדר זה זמן של עצבות, כי משה לא זכה להיכנס לארץ. משה רבנו אומר, 40 שנה הייתי כסוס רץ לפני בני ישראל. ריבונו של עולם, תן לי להיכנס לארץ ישראל. אמר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, תן לי להיכנס כמו ציפור, אבל תן לי להיכנס. משה רבנו רצה להיכנס בכל מחיר לארץ ישראל. שם אמר לו, לא, די לך, תוסף לדבר אליי בדבר הזה, אתה לא נכנס לארץ ישראל. למה? אין, לא נכנס. משה היה בצער בפטירתו, הוא לא נפטר בשלמות ובשמחה. מי ההמשך של משה רבנו? רבי שמעון בר יוחאי. משה רבנו כתב 5 ספרים, 5 חומשי תורה, רבי שמעון כתב 5 ספרים. בזוהר הקדוש, זוהר הקדוש, הדררה, בהידזותא, 5 ספרים, רבי שמעון כתב כנגד 5 ספרים של משה רבנו. משה רבנו ברח מהממשלה שרצו להרוג אותו, פרו, רבי שמעון ברח מהממשלה שרצו להרוג אותו למערה 13 שנים. מה שעבר על משה עבר לרבי שמעון. מתי שיוצא זין באדר, זין באדר יוצא ביום ראשון, יוצא ל"ג בעומר יום ראשון. זין באדר יוצא יום חמישי, יוצא ל"ג בעומר יום חמישי. כל יום שיוצא זין באדר, אותו יום יוצא ל"ג בעומר. ידוע מסר רבנו ארי הקדוש, שבאחד השנים עמד רבנו ארי הקדוש ליד כפרו של רבי שמעון בר יוחאי בל"ג בעומר, והיה רוקד ושמח, והיה שם אחד הצדיקים הנסתרים שעמד ליד הציון של רבי שמעון בר יוחאי, והיה בוכה, שאל אותו, זה רבי אברהם הלוי, שאל אותו רבי ארי הקדוש, מדוע אתה בוכה? אמר לו הצדיק לרבנו ארי הקדוש, אני בוכה כי זה היום שנפטר בו רבי שמעון בר יוחאי, ולכן אני בוכה. הסתובב ארי הקדוש לתלמידיו ואמר להם, מובטח אני שבאותו שנה ימות אותו צדיק. הזדעזעו התלמידים ואמרו לו, למה? אמר להם הארי הקדוש, כי ביום ההילולה של רבי שמעון בר יוחאי צריכים להיות בשמחה מרובה. והוא לא שמח, ביום השמחה של הצדיק ימות באותה שנה, באותו שנה נפטר אותו צדיק. יום ההילולה של רבי שמעון בר יוחאי הוא יום ההארה הגדול ביותר, יום שהאור יורד מהשמיים, וזה היום השלמות של משה רבנו, זה יום של השלמות של משה רבנו. משה רבנו השלים אותו רבי שמעון בר יוחאי. משה רבנו לא זכה להיכנס לארץ ישראל, רבי שמעון בר יוחאי זכה להיכנס לארץ ישראל, ולסגור את הדברים הפתוחים שמשה רבנו לא הספיק לסגור בחייו. והרי ידוע שמשה רבנו מסר את נפשו על עם ישראל, וכמו שאמר משה רבנו לקדוש ברוך הוא, 40 שנה הייתי כסוס רץ לפני בני ישראל, ומסרתי את נפשי על בני ישראל, ובסוף לא זכה להיכנס לארץ ישראל, וכל המסירות נפש של משה רבנו, שמשה רבי שמעון בר יוחאי השלים אותה. אם כך, כוחו של רבי שמעון בר יוחאי הוא כוח עצום, כי יחד עם כוחו של רבי שמעון בר יוחאי נמצא כוחו של משה רבנו עצום. ומתי שרבי שמעון בר יוחאי מבקש מהקדוש ברוך הוא לא להחריב את העולם, רבי שמעון מבקש לא בכוח שלו לבד, אלא גם בכוחו של משה רבנו. כמו שמצאנו בהגדה של פסח, אמר רבי אלעזר בן עזריה, הרי אני כבן 70 שנה ולא זכיתי שתאמר יציאת מצרים בלוט עד שדרשה בן עזומה. ואומרים חז"ל, הרי אני כבן 70 שנה. רבי אלעזר בן עזריה היה בן 70 שנה, לא היה בן 70 שנה, אלא רק בן 18 שנה. אך אומרים שעליו, הרי אני כבן 70 שנה, אלא מתרצים חז"ל ואומרים שרבי אלעזר בן עזריה היה גלגול ונשמתו של שמואל הנביא. ושמואל הנביא נפטר בן 52 שנים של שמואל הנביא, ועוד 18 שנים של רבי אלעזר בן עזריה, יחד זה 70 שנה. 52 שנים שלו. וה-18 שלו התחבאו להעיר אותו כבן 70 שנה.
אז אם כך, מתי שצדיק חי בעולם הזה, והוא גלגול ותיקון והשלמה של צדיק שנפטר לפני שנים, כוחו של אותו צדיק יחד מחובר עמו, וביחד יש להם את הכוח הכפול הזה לפעול ולעשות ישועות גדולות. אם כך, רבי שמעון בר יוחאי יחד עם כוחו של משה רבנו, הכוח שלהם הוא כוח מרובה ביותר, והכוח של משה רבנו שלא נס לחו, שמשה רבנו היה במעלה גבוהה ביותר, ביום פטירתו מן העולם, ויחד עם משה, ויחד עם רבי שמעון בר יוחאי, היה לזה כוח של דבקות גדול, שיכול לעמוד כנגד כל דבר. הוא ביקש מהקדוש ברוך הוא להחריב את העולם, מה שאברהם אבינו לא יכל לבקש. נבהר ונאמר את הדברים. משה רבנו נפטר לא איך שרצה. רבי שמעון בא והשלים אותו. והכוח של רבי שמעון לא היה כוח של בן אדם אחד, רבי שמעון בר יוחאי, אלא כוח של רבי שמעון זה היה רבי שמעון יחד עם משה רבנו. אז מתי שרבי שמעון מדבר דבר, הרי למה כל כך שמחים ביולה של רבי שמעון? צדיק אחד, רבי אברהם הלוי, אמר, זה יום צער שנפטר רבי שמעון, הרי הקדוש אמר, ימות באותה שנה. תראו כמה זה מפחיד, מסופר הרי אצל האשכנזים שורפים בלג בעומר בגדים. אז היה איזה רב שעמד ואמר, רב גדול לפני 300 או כמה שנים, ועמד ואמר, מה, זה אסור לשרוף, זה בל תשחית. ניתן את הבגדים האלה ליתומים, לאלמנות, לעניים, שיהיה להם בגדים, למה שורפים? בלילה הוא חלם, את רבי שמעון אומר לו, בגלל שאמרת לא לשרוף, אתה לא תגמור את אותה שנה, תמות באותה שנה, ואותו צדיק נפטר באותה שנה. על מה? שהוא רצה להגיד, לעשות בזה בגדים לעניים? אלא ככה נהגו, שכביכול שרבי שמעון קרא את הבגדים, והיה בלי בגדים, והפשיט מעצמו את הבגדים, אז אל תדבר על זה. דברים שרבי שמעון אל תדבר עליהם. רבי שמעון זה כוח גדול. רבי שמעון, האור שלו, זה אור גדול ואור חזק, וזה כביכול, מתי שעושים הילולה של ל"ג בעומר, זה לא רק הילולה של ל"ג בעומר רבי שמעון, אלא גם זה הילולה של משה רבנו. לכן זה יוצא באותו יום. הכוח של רבי שמעון זה יחד עם כוחו של משה רבנו. כמו שכתוב בהגדה של פסח, רבי אלעזר בן עזריה, הרי אני כבן 70 שנה ולא זכיתי שתאמר יציאת מצרים בלילות, דרשה בן זומה. הוא לא היה בן 70 שנה, רבי אלעזר בן עזריה היה רק בן 18 שנים. ולמה הרי אני כבן 70 שנה? כי רבי אלעזר בן עזריה היה גלגול של שמואל הנביא. שמואל הנביא מת בן 52. רבי אלעזר בן עזריה היה בן 18. אז ה-18 שנים שהוא היום בן 18, והגלגול שהוא בא של רבי שמואל הנביא, זה כמו בן 70. פה רואים יסוד גדול. יש אנשים שאולי הם צעירים, אבל הם גלגולים של קדושי עליון. והגלגול של אותו קדוש עליון, הכוח של הצדיק נמצא איתו. אז משה רבנו, רבי שמעון לשה עצמו, טוב, לבד הוא לא יכול. אבל עם כוחו של משה רבנו זה יותר מאברהם אבינו. ואם אברהם אבינו לא יכל לבקש על סדום, רבי שמעון יש לו כוח, כי הוא יחד עם משה רבנו. וזה הכוח הגדול. נסכם עוד דבר ונאמר, תדעו צדיקים, רבנו חיים, רבנו הבן איש חי אומר, בן איש חי, תיקחו את זה כל הזמן אצלכם. אחד היסודות הגדולים, אנחנו נותנים לכם צדיקים יסודות שתשמרו עליהם. לכל אחד יש נשמה, ליואב יש נשמה, לכל אחד יש נשמה. נשמה היא בעלת הבית של הגוף. הגוף זה כמו דירה, הנשמה היא בעלת הבית של הגוף. מתי שאדם מתחזק במצווה מסוימת, אז מתעברת בו נשמה שלא צדיק, כמו טרמפ. נגיד עשית איזו צדקה גדולה, באמת לא היית צריך לעשות, אבל עשית, מתעברת בך נשמה של איזה צדיק שהיה בעל חסד. כעסת, איבדת את זה. עשית משהו גדול, בתארה, מתעבר בך נשמה גדולה. עשית טעות, איבדת את זה. כי בכל, יש נשמה קבועה, ויש טרמפים בדרך שעולים. אדם יכול לעלות בטרמפ את נשמתו של רבי שמעון, נשמתו של בן איש חי, נשמתו של כך. אדם בחיים יכול להתעבר בו הרבה נשמות. פתאום רואים בן אדם, אוהבים אותו, למה? היה בו התעברות של איזה צדיק. הוא עשה עבירה, איבד את ההתעברות, אז הוא חוזר להיות הנשמה הרגילה שלו. עוד פעם מתחזק, מעבר בעצמו עוד נשמה. היה בשיעור תורה, התחזק, נדבק ברבי שמעון, חזק, כל נשמתו. הרי כמה שאדם מדבק בצדיק, הוא מעבר מעצמו מהנשמה של הצדיק. בעיקר כעס. כעס, הנשמה הזאת בורחת ממנו. אז אדם צריך לדעת, יש לנו נשמות של עיבורים ויש נשמות של תיקונים וגלגולים. נשמות של עיבורים, כל אחד יכול לעבר בעצמו נשמה. אתה לא צריך עכשיו לתת את הצדקה הזאת ואתה נותן, עיברת בך נשמה. אתה לא צריך עכשיו ללכת לשיעור תורה הזה ואתה הולך ואתה מתחזק ואתה מדבק. קורא זוהר הקדוש וקשה לך ואתה קורא, מדבק בך נשמה של רבי שמעון בר יוחאי.
אדם יכול להיות קדוש עליון, אדם יכול להגיע לדברים עצומים. זה סיימנו. מישהו רוצה לומר דבר? רבי שמעון צדיק, רבי שמעון. אולי אפשר להגיד שרבי שמעון שאל את רבי יהושע שאלה, ואחרי את רבן גמליאל, סיבך את הדברים, הורידו את רבן גמליאל, התווספו 700 שערים. 700 ספסלים. למה 700? בפשטות. 24,000 תלמידי רבי עקיבא נפטרו מן העולם, ב-34 ימים. יוצא ש-700 מתו ביום. רבי שמעון בר יוחאי כביכול החזיר את ה-700. תן לי הצדיק, אני אוהב אותך. משפחת סעדון, קודש קודשים, בנים שלי. רבי שמעון אתה מהבני עלייה של שובה ישראל. חזק, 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 חזק. ואמרתם כל אחד, רבי שמעון בר יוחאי. על הצדיקים. רבי חייא בציונו הקדוש, רבנו רבי שמעון בר יוחאי. זה כתבנו בלמד ניסן. כמו היום לפני שנתיים. אנחנו זוכרים בלילה. היינו יושבים ככה בצער, מדליקים מנורה. והיינו ישבנו, ואנחנו זוכרים איך כתבנו את זה, זוכרים את הרגעים שכתבנו את זה. הזוהר הקדוש מביא דיבורים שאמר רבי חייא. הזוהר הקדוש מביא דברים שרבי חייא אמר. כשעלה להשתתח על קברו של רבי שמעון בר יוחאי, רבי חייא היה קודש קודשים. הגמרא אומרת, רבי הקדוש אמר על רבי חייא גדולים, מעשה חייה. רבי חייא היה קדוש עליון, הוא היה זורע פשטן, מגדל את הפשטן, מה שדיברנו פה בלוס אנג'לס לפני כמה חודשים. גדולים מעשה חייה. יום אחד רבי חייא הלך לקבר של רבי שמעון בר יוחאי, הלך להשתתח, להתפלל במירון על הקבר של רבי שמעון בר יוחאי. נשתתח רבי חייא בארץ ונשק את האפר ובכה. רבי חייא שכב על הרצפה, נשק את החול ובכה. ואמר, אפר אפר, כמה אתה קשה עורף, כמה אתה בחצוף, שכל מחמדי עין יתבלו בך, כל עמודי אורו של העולם תאכלי ותתחני, כמה אתה בחוצפה. מנורה קדושה רבי שמעון בר יוחאי שהיה מאור העולם, שליט בכל, שליט הכל, ממונה ושזכותו מקיים העולם, מתבלה בך, רבי שמעון אור המנורה, רבי שמעון אור המנורה, אור העולם, אתה מתבלה באפר, ואתה קיים ומנהיג את העולם. ככה הזוהר הקדוש מספר. רבי חייא הלך לקבר של רבי שמעון בר יוחאי, שכב על הרצפה, נשק את החול, ואז רבי חייא התחיל לצעוק על החול ואמר, חול, חוצפן, האור של העולם, רבי שמעון בר יוחאי, הוא השולט על העולם, הוא והוא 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 והוא, והחול, הוא צריך להתבלות בחול. איך יכול להיות כזה דבר? ככה רבי חייא אמר. אחר כך השתומם רבי חייא רגע אחד, עצר רבי חייא רגע ואמר, אפר אפר, לא תתגאה, אל תתגאה. לא יתמסרון בך עמודי עולם. העמודי העולם לא יפלו ביד שלך. שער רבי שמעון בר יוחאי, לא יתבלה בך. הנה רבי חייא בתחילה, כך אמר אחרי כן רבי חייא. אז עכשיו אנחנו מנסים להבין ולומר. הנה רבי חייא בתחילה חשב שכן סופו של רבי שמעון להיות בלה באפר. אבל אחר כן חזר ואמר, אין כוח לאפר שרבי שמעון נתבלה בו. מדוע? צד אחד בהתחלה רבי חייא מדבר קשה על החול. אפר אפר, כמה חוצפן אתה, איך עמוד העולם רבי שמעון נתבלה בך, וכך וכך וכך. ואחר כך הוא הופך את דבריו ואומר, לא, אתה לא יכול על רבי שמעון, אתה לא יכול לנצח את רבי שמעון, רבי שמעון לא יתבלה בך. מה הפירוש של הדברים? רבי חייא זה לא בן אדם רבי חייא, תנא, גדולים מעשה חייא. רבי חייא, קודש קודשים, גדולים מעשה חייא. אז איך הוא בהתחלה אומר כך, ואחרי כן אומר כך? אלא משום שרבי שמעון בר יוחאי הגיע לדרגה כפי שהגיע משה רבנו. שאל משה רבנו נאמר, וימות שם משה עבד השם בארץ מואב, על פי השם, ויקברו אותו בגיא בארץ מואב מול בן פאור, ולא ידע איש את קבורתו עד היום הזה. ודרשו חז"ל ואמרו, לא ידע איש את קבורתו עד היום הזה. פירוש הדברים, כי בן אדם שמת יודעים למה מת, שהמוות שלו מיתתו היא כפרתו, שהגוף צריך להחזיר לאפר שממנו בא. אבל משה רבנו לא ידע איש את קבורתו, שמשה רבנו זיקח את עצמו ורומם את עצמו לדרגה גבוהה ביותר, שאיש לא מבין למה הוא מת, איש לא ידע את קבורתו, אף אחד לא ידע למה משה מת. אתם מבינים צדיקים מה הפירוש?
על משה כתוב, איש לא ידע את קבורתו. מה פירוש איש לא ידע את קבורתו? איש לא יודע על מה הוא מת, על מה הוא מת. הוא היה קדוש, על מה הוא מת. זה הפירוש איש לא ידע את קבורתו. לא רק איש לא ידע את קבורתו איפה הוא קבור, אלא איש לא ידע את קבורתו למה משה צריך למות, איך איש כזה מת. אבל משה רבנו ידע איש את קבורתו, שמשה רבנו זיקח את עצמו וכו'. וכך גם רבי שמעון בר יוחאי זיקח את עצמו במערה כשהיה נכנס כל גופו בחול במשך 12 שנים ועוד י' ב' חודש. הביא את גופו למעלה זכה וברא שגופו היה צריך להיות בלה באפר. וכך גם הגמרא מביאה על רבי אלעזר בנו של רבי שמעון בר יוחאי, שהסתפק כי מעשיו רצויים בשמיים כשראה שהיה לו סיוע מן השמיים, אמר על עצמו, מובטחני בכם שאין רימה ותולעה שולטת בכם. וכך גם רבי אלעזר עצמו, אף בשרי ישכון לבטח, והזמין רבי שמעון בר יוחאי ורבי אלעזר גרסכו עצמו במערה, הגיע לדרגה גבוהה ביותר שאף דבר לא יכל לשלוט בגופם. ודרשו חז"ל ואמרו, אף בשרי ישכון לבטח, בשרי ראשי תיבות רבי שמעון בר יוחאי. לכן שמח ליבי ויגל כבודי, אף בשרי ישכון לבטח ויגל מלשון ל"ג בעומר. אף בשרי ישכון לבטח ויגל ל"ג בעומר. ודעו הגמרא מביאה מסוד רבי אלעזר שנפטר מן העולם, אמר לאשתו לעלות את גופו וכולי, ורבי אלעזר היה שם למעל 24 שנים וגופו נשאר שלם ולא עלתה בו רימה ותולעה. כי רימה ותולעה שאדם שצריך לעלות בו, כך זיקחו את עצמו במערה רבי שמעון ורבי אלעזר. הגמרא שסיפרנו שרבי אלעזר אמר לאשתו לא לקבור אותו, ו24 שנים רבי אלעזר היה בעליית הבית והגוף שלו נשאר שלם, רק תולעת עלתה לו באוזן. למה תולעת עלתה לו באוזן? כי פעם הוא שמע לשון הרע על איזה תלמיד חכם ולא מיכה. 24 שנים הגוף של רבי אלעזר נשאר שלם בלי לקבור. למה? כי רבי אלעזר הגוף שלו כבר היה במערה בחול, בצער הזה, הגוף שלו נשאר שלם. ולכן משום שזיקח והגיע לדרגה הגבוהה ביותר, אמר מדרחש מסביב לקבור של רבי שמעון ורבי אלעזר, ושמר ואף אדם לאחד להיכנס לתוך קברו של רבי שמעון, כמו שהגמרא מספרת על נכדו של רבי שמעון בר יוחאי, שרצה לקבור, רצו לקבור אותו במערה, רבי שמעון, במערת רבי שמעון, ויצא לאחר ששמור על הקבר, שלא יקבר אותו איתם, וחשבו שחס ושלום שמעת רבי יוסי קטנה מרבי שמעון בר יוחאי, ורבי אלעזר יצא בת קול ואמרה, משום שהם היו בצער מערה, והוא לא היה בצער מערה. אם כך רבי שמעון הגיע לדרגה כמשה רבנו שזיקח את גופו וזיקח את עצמו, שרימה ותולעה לו שלטה על גופו. נגיד את הסיפור בקצרה, מסופר שיום אחד רבי הקדוש הגיע לאיזה עיר, ורבי הקדוש שמע קול של מישהו, דיבור שדומה לקול של רבי שמעון של רבי אלעזר. אז רבי הקדוש שאל, מי זה? יש לו קול דומה לרבי אלעזר. אז אמרו לו, זה הנכד של רבי אלעזר. הנכד של רבי אלעזר. אמר להם, תביאו אותו. אמרו לו, לא. הוא רשע, הוא חוטא, עושה עריות, עושה דברים לא טובים. אל תסתכל עליו אפילו. קרא רבי אלעזר, רבי הקדוש אמר, תביאו אותו. הביאו אותו. הוא אמר לו, מהיום לא קוראים לך יוסי, אלא רק רבי יוסי. וכולם התחילו לקרוא לו רק רבי יוסי. אותו אדם התחיל להתבייש. כולם קוראים לו רבי, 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 והוא היה רשע, נואף גדול. התחיל להתחזק, התחזק, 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 עד שהוא זכה להיות תנא. מתי שהוא נפטר, רצו לקבור אותו במערת רבי שמעון בר יוחאי. באו להכניס אותו למערה, יצא נחש. לא נתן להם להתקרב. אז כולם התחילו לרנן ולומר, הוא לא צדיק, הנה. יצא בת קול ואמרה, לא, הוא צדיק כמו רבי שמעון ורבי אלעזר. אבל הם היו בצער המערה והוא לא היה בצער המערה. הצער, אדם שסובל איסורים, אין דבר שעומד ליד איסורים. אדם שסובל איסורים ולא בועט ומקבל אותם באהבה, אין דבר בעולם שעומד ליד אדם שמקבל איסורים ומקבל אותם באהבה. אמרנו כמה פעמים, רבי חנן וסרמן, היה קודש קודשים. ומתי שבשואה הרגו את כולם, הוא ידע שבבוקר הורגים אותו ואת כל התלמידים שלו. הוא אמר לתלמידים שלו, אדם שמביא קורבן, ואומר למה הבאתי, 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 הוא מאבד את זה. הוא אמר להם, גם יארגו אותנו וגם אנחנו נאבד את הקורבן? לא. אמר להם, עכשיו כל הלילה נרקוד ונשיר. שבבוקר שניכנס להוצאה להורג בתאי הגזים, ניתן את נפשנו בשמחה קורבן לשם. וכל הלילה ישבו ורקדו, רקדו, הגרמנים לא יכלו לחכות לבוקר, נכנסו באמצע הלילה עם רובים והרגו את כולם. אדם שעושה מצווה והוא מתלונן, קשה לי, עשיתי, אז הוא מאבד את הערך של המצווה. אז כמו שהביא קורבן, גם הפסדת את הקורבן וגם איבדת את הערך שלו. אז רבי אלעזר עבר את הצער, רבי שמעון ורבי אלעזר עברו את צער המערה, רבי יוסי לא עבר את צער המערה, הוא היה גדול בתורה, לא עבר את צער המערה, לא יכל להיקבר בפנים. וידוע מעשה ברבי שמעון לוי,
רבי שמעון לוי הוא היה צדיק שכתב ספר כתם פז, פירוש על הזוהר, והוא כתב את השיר בר יוחאי נמשכת אשריך. רבי שמעון לוי היה גר בפס במרוקו. בגיל 38 הוא החליט לעלות לארץ ישראל. הנפש שלו הייתה דבקה ברבי שמעון בר יוחאי. הוא אמר, אני אלך, יהיה בקבר רבי שמעון בר יוחאי, ילמד כל היום זוהר הקדוש. הוא התחיל ללכת ממרוקו, מפס, לכיוון ארץ ישראל. הוא עבר דרך לוב, דרך טריפולי. בטריפולי הוא ראה שאין שם רבנים. הוא אמר, מה אני אעשה? ביקשו ממנו להישאר לגור שם. הוא אמר, מה אני אעשה? האם אני אעלה לארץ ישראל, לרבי שמעון, או שאני אשאר פה, ואני אשאר פה לעזור ליהודים לקרב אנשים. בסוף הוא החליט להישאר שם. הוא נשאר שם וקירה, ועשה קדושה, צדקות, והוא כתב את השיר בר יוחאי, נמשכת אשריך. אין הרבה דברים שזה נתקבל בכל קהילות ישראל. בר יוחאי, נמשכת אשריך, ספרדים, אשכנזים, כל העדות שרים את זה. וזה שיר קדוש שרבי שמעון לוי כתב. אז מסופר, מתי שרבי שמעון לוי מת, גם הערבים היו הולכים לקבר שלו, והיו מתפללים שם. לאט לאט הערבים אמרו, זה קבר שלנו, של איזה דבר שלהם. והיהודים אמרו, זה שלנו. ובשום פנים ואופן, התחילו מריבות, התחילו שפיכות דמים. הערבים רצו לשלוט על הקבר, כל חולה, כל אדם של בעיה היה הולך לקבר של רבי שמעון לוי, היה מתרפא. הם אמרו, זה משהו שלהם, קדוש שלהם. והיהודים אמרו, זה רבי שמעון לוי. זה הגיע שפיכות דמים בין היהודים בלוב לבין הערבים. ואז איטליה הייתה שולטת הלוב, זה הגיע לבית משפט העליון של איטליה. מה עושים עם הקבר? בית משפט העליון של איטליה החליט לפתוח את הקבר ולראות. אם זה קבור כמו יהודי, ליהודים. אם זה קבור כמו ערבי, למוסלמים. הגיע היום לפתוח את הקבר, מצד אחד עמדו כל היהודים, מצד שני כל המוסלמים. חופרים, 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 מגיעים למטה, מוצאים את הקבר של רבי שמעון לוי שלם, לא נס גופו, לא נס לחו, קבור כמו יהודי. עם התחריכים כמו יהודי. ומאז הערבים פחדו, התרחקו, לא התעסקו עם הקבר הזה של רבי שמעון לוי. והדבקות ברבי שמעון בר יוחאי ובתורתו מזככת את גוף האדם ומרוממת את האדם לדרגה גבוהה ביותר, אף בשרי ישכון לבטח בשרי, רבי שמעון בר יוחאי. אז כביכול מה שהתחלנו לומר, רבי חייא בהתחלה חשב כך, חשב כך, אבל הצדיק, הקדושה והמעלה של הצדיק היא מעלה רמה, מעלה נשגבה, שהגוף שלו נשאר אף בשרי ישכון לבטח, רבי שמעון בר יוחאי. מישהו יאמר משהו נשמע, בינתיים נאסוף כוח, כן? נשאיל כוח, נלווה כוח. מי רוצה לומר משהו? לעניין מה שמעון הרבינו אמר בתחילה, יש פסוק, הנה ימים באים עם השם אלוקים, לא רעב ללחם, לא צרה למים. כי בכל שהכוח שבדורות האחרונים זה האמונה. לחם כבוד הרב זה רומז לתורה. לכו לחמו ולחמו, ושתו ביין מסכתי מים, זה גם רומז לתורה. מעון הרבינו פירש את זה באהבה, אבל לא רעב ללחם. לא צרה למים, כי אם נשמע את דבר השם, נשמע את דבר השם שזה האמונה. חזק, חזק כבי הבא. מי רוצה לומר? רבי יצחק צדיק, אני אוהב אותך רבי יצחק, הרבה הרבה הרבה, הרבה. אתה שוב הישראל, רמח אבריך ושסה גידיך. ככה, זה, כזה ראה וקדש, איפה אחיך? צדיקים, משפחה רמה, משפחה רמה. כן? רבי שלמה אלקבץ. מה היה עם רבי שלמה אלקבץ? הוא כתב לך דודי. הוא היה אדם יפה, היה אדם טוב, היה אדם נאה, כל הדברים היו בו. היה איזה ערבי שכינה ממנו. ראה אדם נאה, חכם, מוצלח. היה קודש קודשים. הוא כתב לך דודי לקראת קלה. הערבי זה הלך, הרג אותו. מכינה סתם. מה יעשה בגוף שלו? חפר בו באיזה גינה וקבר אותו. בגינה של הבית שלו. כולם חיפשו את רבי שלמה, רבי שלמה אלקבץ, איפה רבי שלמה אלקבץ? לא מצאו. שנה, שנתיים, שלוש, נעלם, אין. מסכן, אין. איפה שקבעו את רבי שלמה אלקבץ, אותו ערבי, התחיל לגדול עץ של תאנים. התאנים הכי טעימים בעולם גדלו בעץ הזה. אותו ערבי שרצח את רבי שלמה אלקבץ, אוכל תאנים, כל תאנה יותר טעימה מהשנייה, הוא אמר, אני אמצא חן בעיני המלך, אני אביא לו שק תאנים. כתב תאנים, בא למלך ונתן לו.
המלך אכל, המלך התפעל, המלך אמר לו, תספר לי, מה זה? מאיפה זה? ואז הוא אמר לו, אני לא יכול לספר. אמר, אתה לא יכול לספר? הוא קרא לה מחכמה, מחכמה. המודיעין של הערבים הקשה, בטח תלשו לו ציפורניים, תלשו לו, עינו אותו כמו שצריך, ואז הוא אמר, הרגתי את רבי שלמה אלקבץ, קברתי אותו שם, ואיפה שקברתי יצא העץ של של התאנים. רבי שלמה אלקבץ. כן, צדיק? בציון. ציון, ציון, אל תשאלי. אל תשאלי בשלום אסירייך. גם עבירו את השיעור בשידור חי, שני אנשים קיבלו ספר דברים עליהם לשחק. ברוך השם. אם הרב יכול לברך. אשריכם, ספר דברים, אור גדול, מי הצדיקים. יעקב ישראל בן רחל, רפואה וחיים, שמחה וישועה והצלחה וסייעתא דשמיא גדולה. ועדן קטיה בת רבקה. עדן קטיה בת רבקה, הצלחה. עדן קטיה רבקה בת חנה, הצלחה ברכה ושמחה וישועה סייעתא דשמיא. מיכאל, חיה ליאל בת טלי, זה הילדה שמברכים אותה כל יום. רפואה וחיים, שמחה והצלחה וישועה. ויקטור בן ג'מילה. על הצדיקים יש מה? הרב רפאל בן חנה, רפואה וחיים משלת. אפשר לדקדק, שבהתחלה רבי חייא אמר, אוי ואבוי לאפר הזה שנקבל את המתים, את רבי שמעון בר יוחאי, ואחר כך האפר... עד שיבוא אבא של... איך שיבוא תקומו, ועכשיו תשבו צדיק. כשאתה דקדק רבי חייא שינה דעתו לגבי האפר, כשרבי שמעון בר יוחאי גלגול של משה רבנו. משה רבנו הרב אמר עכשיו, שבמותו הכתוב מעיד עליו, לא חאתה עינו ולא נסה. זאת אומרת שמשה רבנו עד עכשיו קיים כמו שקברו אותו אתמול. אז האדמה בעצם לא קיבלה את משה רבנו. רבי, רבי, רבי שמעון, אתם מבינים שמשה רבנו נפטר רחוק מאיפה שהוא קמור. והיה צריך לקחת אותו. הקדוש בשכינה, המלאכים לקחו אותו. לא, לא בני אדם, המלאכים לקחו אותו. מלאכים הרימו את משה רבנו ולקחו את משה רבנו ועשו לוויה. אף אחד לא... מי זכה לכזה דבר? משה רבנו, המלאכים קברו אותו. כנפי השכינה לקחו אותו וקברו אותו. זה דברים מפחידים לחשוב אותם. פחד ואימה לחשוב על כזה דבר. אדם חושב על המוות, לא יודע מה זה המוות, איך המוות, מה כך, איך כך. רק אדם יחשוב, לוקחים אותו לקבר, חופרים, מכסים, הולכים כולם, הוא נשאר לבד ככה בחול. מתחיל לעבור כל חיבוט הקבר, לאיפה הנשמה הולכת, איך, מה קורה, איך קורה, למה קורה. אוי ואבוי אדם שחושב על זה. ומשה רבנו, הקדוש ברוך הוא וכבודו ועצמו, הקדוש ברוך הוא שמר על משה רבנו. כן, רבי שמעון. אז רבי שמעון, שהוא גלגול נשמה של משה רבנו, אז כביכול גם כן, כמו שמשה רבנו לא חטא עינו ולא סמכו בקברו, אז ככה גם רבי שמעון בר יוחאי, רבי חייא אמר, אין בעיה, גם רבי שמעון. ואז מה עשה רבי אלעזר? הגמרא שהרב מספר תמיד. רצה גם לבדוק את זה. רצה גם לבדוק את זה. ומצד שני, רבי שמעון הצדיק, רבי אלעזר פאפו כותב בצבא שלו, שהוא מבקש מתי שהוא ימות, לשים עליו הרבה סיד בגוף, שהוא יאכל מהר, לא להישאר, הגוף שלו קיים, כי כל עוד שהגוף קיים, יש איסורים. אז רבי אלעזר ביקש לעטוף את כל הגוף שלו בסיד, שהוא יאכל מהר ולא יישאר ממנו כלום. לא פשוט. כן, צדיק? אפשר לעשות את זה דבר, זה לא כמו נגד התוכנית של הקדוש ברוך הוא, כאילו, אתה צריך לעשות מה שהקדוש ברוך הוא... צדיקים קדושים שידעו מה הם עושים. אדם צריך להיות תמים, ללכת תמים, להיקבר תמים, ללכת תמים עם השם. ו... גם שאול המלך היה תמים. למה לובשים בגדים לבנים ביום כיפור? למה לובשים בגדים לבנים? בגדים לבנים זה מראה כמו שיש לאדם שערה לבנה ראשונה. מה זה שערות לבנות? כמו אדם במלחמה נכנע מרים דגל לבן. היה כרב חובל נכנע למצבו, מרימים ידיים, מרימים ידיים לקדוש ברוך הוא, נכנענו. מרימים ידיים, אין לי כוח, מרים ידיים הקדוש ברוך הוא. מתי שאדם מרים ידיים, אסור לראות עליו. מרים ידיים, הקדוש ברוך הוא אומר, הרמת ידיים, היה כרב חובל, נכנע למצבו. נמשיך צדיקים הלאה. בעזרת השם צדיקים, תעזרו לכולכם, נעזור כולנו, נסיים את הלימוד הזה עד הימים האלה פה. את כל הספר הזה, נסיים אותו כל יום בית אחר, נסיים אותו בקדושה ובטהרה, ויהיה אור גדול, שיהיה אור גדול, אור גדול, גדול, גדול בעזרת השם. על הצדיקים.
להגיע לתכלית בדרך הנכונה. מצאנו ברבי שמעון ורבי יהודה, מצאנו ברבי שמעון בר יוחאי ורבי יהודה. וסתם רבי יהודה זה רבי יהודה בר אילאי, שדיברו ביניהם על מעשיהם של הרומאים. ורבי יהודה שיבח את מעשיהם ואמר, כמה נעים מעשיהם של אומה זו. ואילו רבי שמעון בר יוחאי גינה אותם ואמר, כל מה שתקנו, לא תקנו אל הצרח עצמם. אותו פגישה ידועה בין רבי שמעון בר יוחאי לבין רבי יהודה בר אילאי, שישבו ודיברו על הרומאים, ישבו ודיברו על כל מה שקורה. רבי שמעון בר יוחאי גינה אותם, רבי שמעון בר יוחאי גינה אותם, את הרומאים, רבי יהודה בר אילאי שיבח אותם. וצריך להבין מה עומק החילוק בין דברי רבי שמעון בר יוחאי לבין רבי יהודה בר אילאי. הרי בוודאי שכל מה שקדושי העליון אלה אמרו, תמוד בזה דברים גדולים ונשגבים. ודברי רבי יהודה בר אילאי ששיבח את מעשיהם של אומה זו, ודאי יש בה דברים גדולים. וכן בדברי רבי שמעון בר יוחאי ודאי יש סודות גדולים. אנחנו רואים חילוק. רבי יהודה בר אילאי משבח את הרומאים. רבי שמעון בר יוחאי מדבר על אמרה. רבי יהודה בר אילאי היה תנא קדוש, תנא מרומם מעם. אז מה היה תמון בתוך דברי רבי יהודה בר אילאי שהוא משבח את הרומאים? מה היה תמון בתוך רבי שמעון בר יוחאי שמגנה אותם? מה עומק המחלוקת שרבי שמעון מדבר רע ורבי יהודה בר אילאי משבח? מה עומק המחלוקת שלהם? וצריך להבין. אלא אולי אפשר לבאר ולומר, כי רבי שמעון בר יוחאי הלך לשיטתו, כמו שסוברת הגמרא מסכת ברכות דף ה', אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בר יוחאי, מותר להתגרות ברשעים בעולם הזה, שנאמר, עוזבי תורה יעללו רשע ושומרי תורה יתגרו בעם. רבי שמעון בר יוחאי דעתו הייתה שמותר להתגרות ברשעים. אתה הולך בדרך השם, אתה רואה רשע, תתגרה בו, אל תפחד. זה דעתו של רבי שמעון. תתגרה ברשע, אל תפחד מהרשע. וצריך להבין מהי שיטתו של רבי יהודה בר אילאי. ואפשר לפרש ולומר, הגמרא מסכת עבודה זרה דף ב' אומרת, לעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא מביא ספר תורה ומניחו בחיקו, ואומר כל מי שעסק בו יבוא ויטול שכרו. מיד מתקבצים עובדי כוכבים בערבוביה. אומר להם הקדוש ברוך הוא, מה עסקתם? אומרים לפני ריבונו של עולם, הרי שווקים תיקנו, הרבה מרחצות עשינו, הרבה כסף וזהב הרבנו, וכולם לא עשינו אלא בשביל ישראל, בשביל שיתעסקו בתורה. אמר להם הקדוש ברוך הוא, שותים בעולם, כל מה שעשיתם לצורך עצמכם עשיתם, תיקנתם שווקים להושיב בהם זונות, מרחצות לעדן בהם עצמכם, כסף וזהב שלי הוא, שנאמר לי, הכסף לי עזרנו הוא השם. והנה בדברי הגמרא הזאת מוכח שהוויכוח לעתיד לבוא בין של הקדוש ברוך הוא עם אומות העולם הוא כמו הוויכוח של רבי שמעון בר יוחאי ורבי יהודה בר אילאי. כשהגויים יאמרו שכל מה שעשו לא עשו אלא בשביל ישראל, ואילו הקדוש ברוך הוא יענה להם שכל מה שעשו לא עשו אלא לצורך עצמם. וצריך באמת להבין מה דעתו של רבי יהודה בר אילאי, אלא אפשר לבאר ולומר שרבי יהודה בר אילאי ודאי לא משבח את מעשיהם של הרומאים, אלא רבי יהודה בר אילאי אומר שהם נעים מעשיהם של אומה זו. רבי יהודה בר אילאי לא הסתכל ולא סבר על אומה הזו שהיא נאה או היא טובה, אלא המעשים שלהם הם לא התכוונו לשם שמיים בשביל עם ישראל, אלא רק עשו את מעשיהם שלהם, והמעשים שלהם בסוף יהיו לתועלת עם ישראל. רבי יהודה בר אילאי מסתכל על הסוף של הדברים, שבסוף הדברים לתועלת של עם ישראל. סברת רבי יהודה בר אילאי כדבר הרמב״ם, שהרמב״ם אומר בהקדמתו לפירושות המשניות, כי העולם לא נברא אלא בשביל צדיקים שעוסקים בתורה ובעבודת השם. לכן כל מה שהגויים עושים או בונים בעולם הוא רק כדי שיבואו ישראל בשביל עבודת השם וישתמשו בהם. כמשל מלך שבנה ארמון על ידי אלפי פועלים, שכל התכלית היא שיבוא איזה חכם וצדיק באחרית הימים ויחסה יום אחד בצל קיר אחד מארמונות המלך. נמצא למדים מזה, כי למעשה מה שאמרו הגויים לעתיד לבוא לקדוש ברוך הוא שכל מה שעשו לא עשו אלא בשביל ישראל, אי אמת ויציב, ושאז העולם האמת יתגלה להם שהם לא היו אלא כלי בידי השם לשמש את ישראל, אלא שקדוש ברוך הוא יאמר להם שהויתים שבעולם הרי לא נתכוון לזה, כי כל מה שעשיתם לצורך עצמכם עשיתם, אלא שאני סיבבתי כך שתצא מזה תועלת לישראל. אם כך זו ידעתו של רבי יהודה בר אילאי, שלא משנה מה המחשבה, משנה מה התכלית. התכלית שעם ישראל נהנו, עם ישראל ייהנו בסוף מהדברים, לכן רבי יהודה בר אילאי שיבח את מעשיהם של אומה זו. אבל רבי שמעון בר יוחאי להסתכל על התכלית לבד, אלא גם הסתכל על הדרך, והדרך שלהם היא דרך רעה, ומכיוון שהיא דרך רעה, רבי שמעון בר יוחאי דיבר קשה על מעשיהם של אומה זו. אם כך, המחלוקת בין רבי שמעון בר יוחאי ורבי יהודה, רבי שמעון אומר, לא להסתכל על התכלית, אלא גם להסתכל על הדרך, ורבי יהודה בר אילאי אומר, להסתכל על התכלית ולא משנה לנו מהי הדרך. יסוד עצום. נבאר את הדברים ונאמר. רבי שמעון בר יוחאי ורבי יהודה יושבים בפגישה.
בפגישה, יושבים רבי שמעון בר יוחאי ורבי יהודה בר אילאי. מתחילים לדבר דבריהם של חכמים, לא דברי תורה, דברים של חכמים, שאפשר ללמוד הרבה מדברי חכמים. מדברים על הממשלה, על הרומאים. רבי שמעון אומר, רשעים, ארורים, גנבים, גזלנים, הכל בשביל עצמם, מדבר קשה מאוד. רבי יהודה מדבר טוב. אומר, לא, בנו דברים, אנחנו נהנים מזה, זה כך, זה כך, רבי יהודה מדבר טוב. צריך לשאול, מה העומק של הדברים? הרי זה קדושי עליון, רבי שמעון בר יוחאי, רבי יהודה בר אילאי, קדושי עליון. מה העומק של המחלוקת ביניהם? זה לא סתם דיבורים. מה שהגמרא אומרת, אין אדם יורד לסוף דעתו של רבו 40 שנה. דברי חכמים צריך לימוד, מה הלימוד, מה טמון בזה? אלא אפשר לפרש ולומר כך. הגמרא מסכת עבודה זרה אומרת, לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא לוקח ספר תורה ושם בחיקו, כביכול שם על רגליו, ואומר, מי שעשה משהו בשבילי, יבוא. כל אומות העולם באים לקדוש ברוך הוא. ואומרים לו, הקדוש ברוך הוא תיתן לנו שכר. אומר להם, הקדוש ברוך הוא, על מה? מה עשיתם, על מה? אומרים לו, בנינו קשרים, בנינו מחצאות, בנינו הכל, ועם ישראל נהנה מזה. אומות העולם אומרים, בנינו, מה שבנינו, היהודים נהנו בזה. אנחנו רואים מחלוקת בין רבי שמעון לבין רבי יהודה. רבי יהודה בר אילאי אומר, לא משנה מה הכוונה. בתכלית, יהודי נסע בגשר נהנה, בתכלית היה באמריקה משהו יפה, והצדיק נהנה מזה, על מה שנהנה גם הגוי מקבל לו שכר. כביכול רבי יהודה אומר, לא אכפת לי מה הדרך, אכפת לי מה השורה האחרונה. השורה האחרונה טוב, אז בסדר. רבי יהודה בר אילאי אומר, הגויים עשו מחצאות, עשו ועשו ועשו, הם עשו את זה בשביל עצמם, אבל גם יהודים נהנו, בסדר, יש להם שכר. רבי שמעון אומר, לא אכפת לי מה התכלית, אכפת לי גם מהדרך. בדרך הם עשו דברים רעים בשביל עצמם, אז הם לא שווים כלום. זה היה עומק המחלוקת של רבי יהודה ורבי שמעון. רבי שמעון אומר, אני מסתכל גם על הדרך. רבי יהודה בר אילאי אומר, לא, אני מסתכל על התכלית. תכלית יהודי נסע בגשר, היה לו נוח. תכלית, בנו פה גינה יפה, והצדיק ישב ונהנה מהגינה, גם מגיע לגוי שכר. רבי יהודה בר אילאי אומר, אם בסוף מישהו צדיק נהנה, יש שכר. רבי שמעון אומר, לא אכפת לי התכלית, אכפת לי הדרך. הדרך בנו את זה על עצמם, רשעים. זה עומק המחלוקת רבי שמעון ורבי יהודה בר אילאי. מה רבי שר הצדיק, רבי שר אור גדול, מה רבי שר? בעבודת השם, אז בעצם אנחנו רואים אולי, באמת כאן נשאר את בעבודת השם, התוצאה היא פחות, אומר שהעבודים לא תהיה טובה, אבל באמת המאמץ והדרך שהאדם הוא משקיע בעבודת השם, אז זה העיקר. התוצאה בסופו של דבר... רבי שר צדיק, נתרגם את זה אנחנו לעצמנו, גם מה שהשתדלנו והצטרנו וכך, ודאי שזה שכר. אבל רבי שר, הרבה אנשים מאבדים בדרך את המטרה. כמו שאמרנו בשיעור, מכילה, תשבו צדיקים, יש לנו קצת כאבים, נעמוד רגע, אבל ישבו, לא יקומו. ישבו, לא יקומו. כמו שאנחנו רואים צדיקים, את הדבר הזה, מה שסיפרנו ביום חמישי בשיעור, אמרנו שהיה פעם איזה אדם מפורסם מאוד באנגליה. שהאדם הזה היה אחד האנשים, אחד המשוררים הגדולים. הוא עלה לרכבת לנסוע. יושב ברכבת לנסוע, הוא יושב בתוך הרכבת, פתאום עולה כרטיסן לראות כל אחד עם שילם. מגיע אליו, איפה הכרטיס? לא מוצא. מחפש בתיק, מחפש לא מוצא. התחיל להילחץ, אמר לו הכרטיסן, אל תילחץ, אני יודע שאתה לא גנב. אבל אני אמשיך את הבדיקה של כל הרכבת, אני אחזור אליך, והוא לחוץ, לחוץ. מה אתה לחוץ? אומר לכרטיס, אני לא לחוץ על הכרטיס, אני לא יודע לאיפה אני נוסע. אני מחפש את הכרטיס, לראות מה רשום עליו, לאיפה אני נוסע. כל בן אדם בחיים, בתחילת החיים, הוא מצייר לעצמו, אני רוצה להיות זה, ואני רוצה להיות זה, ואני רוצה להיות זה. ובמרוצת החיים הוא מאבד מה הוא רוצה להיות. מאבד מה הוא רוצה להיות. ואז הוא לא יודע, אנשים חיים כסוס שוטט במלחמה. היום כך, מחר כך, היום כך. אדם מאבד את הקף שלו בחיים. אדם צריך לדעת לשמור על הגזרה, לשמור על מה אני רוצה, איך אני רוצה, איפה אני רוצה. אדם צריך לשמור על הגזרה של החיים שלו. איפה, מפה לפה, מאיך לכך. אם הוא מאבד את זה, הוא מאבד את הכל. מי צדיקים רוצה לומר עוד דבר? הרב, אני אומר שם יסוד גדול ש... למה רבי שמעון בכלל צריך לדבר על זה? מה אכפת לך מה רומאים בנו מחצרות שווקים? מה אכפת אתה מתערב? מה רבי שמעון תראה? אז הרב אומר שאם האדם לא מוחה במעשה הרשע, בתכלית שהוא בנה את זה, חס ושלום נדבק בו הדבר הזה. התאומה הזו נדבקת באותו אדם. לכן רבי שמעון עמד וצעק ואמר,
שהם עשו את זה לשם חס ושלום, לשם תעבוד, לשם שחיתות. רבי שמעון צדיק, תדעו, שהחיים זה, לפעמים צריך לקום וגם להיות קשה. אדם שכל הזמן טוב, טוב, ודאי תורה נקנית בנועם, ואדם צריך להיות בנועם ובנועם, לשון רכה תשבר גרים, ובלשון רכה אפשר להשיג הרבה. אבל יש זמנים שצריך להיות גם קשה. חלק מהעולם, חלק מהקיום של העולם, של להיות קשה זה חלק מהקיום של העולם לפעמים. כמו שרבי הקדוש לפני שנפטר אמר לבנים שלו, שיהיה לכם יד ימין מקרבת ושמאל דוחה, וזרוק מראה בתלמידים. שתמיד יהיה, מצד אחד תחבק, מצד אחד תהיה קשה, ותמיד תפחיד את התלמידים. כי אם תמיד הכל יהיה צחוק, חברים, טובים, אז הכל נאבד. אם אדם אין לו את הגבולות, וזרוק מראה בתלמידים שיפחדו ממך. תקרב בימין, תדחה בשמאל, אבל תמיד זרוק מראה בתלמידים. תמיד תפחיד את התלמידים. אפשר להגיד פה דבר, בשום השערה לפני שעה בערך, אם אדם רוצה באמת, שהמטרה הסופית, כמו ששר אמר, שנגיע למטרה הסופית, שזה... אם אדם לא מדבק בשם, אתם, כבודו ידע דבר אחד. אדם לא יכול להיות צדיק אם הוא לא דבוק תמיד בשם. זה כמה פעמים שאמרנו, המחלוקת של הגמרא מה שאומרת על רבי מאיר ועל רבי עקיבא. מי שלא דבוק בשם, אין לו מציאות. מי שלא דבוק בשם, אין לו מציאות שהוא... אם אתם מדבקים בשם חיים כולכם, אם אתה לא דבוק בשם, אתה לא יכול להיות כלום. אדם צריך להיות דבוק בשם כל הזמן. אתה אוכל, אתה צריך לומר, אני אוכל שלי כוח לעבוד את השם. כך או כך אתה אוכל, תגיד אבל לעבוד את השם. אתה הולך לטיול, טיול. תגיד, אני הולך לטיול, להתנפש, שיהיה לי כוח אחר כך ללמוד להיות יותר טוב. אתה גם נהנה, תהנה, אבל תכניס בפנים את השם. אתה מכניס בפנים את השם, זה מצווה. גם נהנית וגם עשית מצווה. אתה יכול ללכת ולאכול ולהגיד אני אוכל כי אני רוצה ליהנות, אכלת פרשות השבוע בארץ ישראל, כי הפרשות הן עכשיו שונות. פרשות השבוע בארץ ישראל, קדושים תהיו כקדוש אני, קדש עצמך במותר לך. בארץ ישראל הפרשה הזאת היא קדושים. אנחנו נמצאים בפרש הפרשה, קדושים תהיו כקדוש אני, קדש עצמך במותר לך, שלא תהיה נבל ברשות התורה. מותר לאכול בשר, אדם אומר אני אוכל, אוכל, אוכל בשר, זה נקרא נבל ברשות התורה. מותר לשתות יין, אדם אמר אני שתי, שתי יין, נבל ברשות התורה. אלא אדם צריך לעשות בחיים שלו גבולות. אפשר אולי לומר, קראנו היום, שלעתיד לבוא, זה כבוד רבי שלמה כותב את זה בקונטרסט של הרצונות, הוא אומר שלעתיד לבוא הסעודה תהיה על שור הבא ולוויתן. אז הוא אומר למה שור הבא? שור הבא זה חיה גלויה, לוויתן הוא נסתר בתחת המים. ששור הבא זה מה שהאדם באמת מצליח לעשות, מה המעשים שהוא צריך לעשות, והלוויתן יגלה מה היה באמת הרצונות של האדם. אז בהתאם למה שכבוד הרב אמר מקודם, על הרצון, אז בסוף התגלה שבאמת באמת הרצון שלהם מה היה. הרצון שלהם לא היה להטיב עם היהודים, היה להטיב עם עצמם. אבל זה באמת המהות של הדבר. חזק, חזק. מי רוצה צדיקים? בעולם היום, אז אם אנחנו מסתכלים, הולך לא כדעת רבי שמעון. כי באמת לא בנו כל העולם הזה שום דבר לי. עשו, הרבה עשו כרבי שמעון, ולא עלת בידם. הרבה עשו כרבי שמעון, ולא עלת בידם. רבי, נמשיך עוד צדיק, יש זמן, זה לא מאוחר, בטוח צדיק, על הצדיקים. על הצדיקים, רבי שמעון בר יוחאי. אם נסתכל בכל החגים, המועדים והזמנים הטובים של עמנו, עם ישראל, לא נמצא זמן של שמחה והילולה גדולה כשמחת ל"ג בעומר, שהשמחה היא שמחה מרובה ביותר ורוממות הנפש היא גדולה מאוד. אם נסתכל בכל החגים, בכל הזמנים של השמחה, בכל הזמנים, אין זמן של שמחה וחג גדולה כמו שמחה של רבי שמעון בר יוחאי. זמן של שמחה והילולה ושמחה גדולה כמו זמן של רבי שמעון בר יוחאי, לא נמצא כזאת שמחה. וצריך להבין מה השמחה המיוחדת שיש בל"ג בעומר, מדוע היום זה מסוגל לדברים נשגבים, מה שלא מסוגל ימים אחרים, מה המיוחד שביום הזה. אלא אולי אפשר לבאר ולומר, יסוד גדול אמרו חז"ל על משה רבנו, עלית על המרום שבית השבי, שבי ראשי תיבות, שמעון בן יוחאי. מתי שמשה רבנו עלה לשמיים הוריד את התורה, היה בכוחו לקבל את התורה ולגבור על הטבע, על טענת המלאכי השרת שביקשו גם הם את התורה. הרי לא כוח לגבור עליהם בזכות השבי, בזכות רבי שמעון בר יוחאי. וצריך להבין מה הכוח של רבי שמעון בר יוחאי עזר למשה רבנו לקבל ולהוריד את התורה. הרי משה רבנו לבדו לא היה יכול להוריד אותה, מה היה צריך את כוחו, היה יכול להוריד אותה, מה היה צריך את כוחו של רבי שמעון בר יוחאי.
של החזקה. כתוב, ל"ג בעומר, שמחה, שרים, מילולה, וכו' וכו' וכו'. למה? אין את זה באף חג. ועוד כתוב, שעלית למעון שבית, שבי, שבי רבי שמעון בר יוחאי. כי בכל רבי שמעון בר יוחאי עזר למשה רבנו להביא את התורה. כוחו של רבי שמעון בר יוחאי, נשמתו, עזרה למשה רבנו להביא את התורה. מה, משה רבנו לא יכל בלי רבי שמעון להביא את התורה? מה הפירוש של הדברים? אלא ידוע שיש דין בהלכה, מובא בשולחן ערוך של משפט סימן ק"ה, שהמוכר שדה צריך למכור תחילה בר מצרה, למי שיש לו שדה סמוך לשדה של המוכר. רבי תומר האהוב והחסיד והקדוש והטהור, שהוא אהוב עליי כבן. תסבירו בכל מה הפירוש בר מצרה. תשמעו צדיקים דבר, יהיה לכם עוד מושג בתורה, עוד מושג בהלכה, כן? בן אדם שהיה לו שדה, ועכשיו בא מישהו ובא שדה לידו. ועכשיו אם הוא רוצה למכור את השדה, האם אתה צריך למכור את השדה דווקא לזה אחד שהיה דווקא לידך, או שאתה יכול למכור את זה לכל מי שאתה רוצה? מה צדיק? מה? נתרגם את הדברים. יש פה בן אדם שיש לו בית, יש שדה. לידו יש עוד איזה משהו מעבר שדה. אז האם אני יכול למכור למי שאני רוצה, או שאני צריך לתת מקדמה, רשות ראשון, למי שיש לו ליד מקום, כן. ככה אתה ראשון. ומביאים חיזוק לדברי ההלכה ממה שכתוב בתורה. ועשית ישר וטוב בעיני השם. למדנו מכאן שחפץ הקדוש ברוך הוא שיניג האדם לפני משורת הדין, ולכן אף על פי שמצד הדין היה מוכר רשאי למכור את השדה לכל מי שליבו חפץ, אולם מצד ועשית הישר והטוב בעיני השם לפני משורת הדין, תקנו חכמנו זכרונם לברכה שהוא צריך למכור תחילה את השדה לבר מצרה, כי יש טיבותה וניחותה לבני אדם ששדותיהם יהיו סמוכים זה לזה. אז משום ועשית הישר בעיני השם, צריך להציע את השדה דבר ראשון לאדם שיש לו בית ליד, שדה ליד. יש לך שדה, אתה רוצה למכור? האדם הראשון שאתה צריך להציע לו את השדה, למי שיש לו מישהו צמוד. זה נקרא ועשית הטוב הישר בעיני השם. אין לך אף הלכה שמחייבת אותך לעשות את זה, אבל משום ועשית הטוב הישר בעיני השם, תציע את זה ראשון למי שצמוד לידך. והנה, כל המפרשים אומרים שהקדוש ברוך הוא רצה לתת את התורה, באו מלכי השרת לקדוש ברוך הוא ואמרו לו, תנה עודך על השמיים, תיתן את התורה בשמיים. תן לנו את התורה בשמיים. עמד הקדוש ברוך הוא למלכי השרת, רצו את התורה מדין בר מצרה, שם למעלה בשמיים. מה מלכי השרת אמרו לקדוש ברוך הוא? אנחנו בר מצרה, אנחנו פה בשמיים. תן לנו את התורה, אנחנו קרובים לזה. למה אתה נותן אותה לארץ? ומשום ועשית הטוב הישר בעיני השם, מגיע לנו התורה הראשונים. משום ועשית הטוב הישר בעיני השם, מגיע לנו התורה הראשונים. התורה בשמיים, אתה בשמיים, תן לנו פה את התורה. משום ועשית הטוב הישר בעיני השם, תן לנו את התורה. אנחנו ראשונים לקבל את התורה. אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, תנה להם תשובה. עמד משה רבנו ואמר להם, ריבונו של עולם, תורה שאתה נותן להם, מה כתוב? באנוכי השם אלוקיך, שהוצאתיך מארץ מצרים. אמר להם, למצרים ירדתם, לפרעה השתעבדתם, תורה למה תהיה לכם? שוב מה כתוב בה? קבל את אביך ואת אמך. והם יש לכם? שוב מה כתוב בה? לא תרצח, לא תנף, לא תגנב. קנאה יש בכם וצרה יש בכם? אם כך, בטענה זו שמשה רבנו ביקש את התורה שהוא בר מצרה, שהתורה היא חלק מאיתנו, ולכן אנחנו צריכים לקבל את התורה, ולא מלאכי השרת. משה רבנו אמר, אנחנו בר מצרה, לא אתם. יש לכם כבד ואת אביך ואת אמך? לא. יש לכם לא תגנוב, לא תרצח? לא. אנחנו בר מצרה, לא אתם בר מצרה. ולכן אנחנו צריכים לקבל את התורה ולא מלאכי השרת. אם כך, המלאכים מה רצו בתורה הקדושה באמת, אז באמת מה המלאכים רצו? אין להם את הדברים, אין להם לא קינה, לא שנאה, לא כבוד, לא כיבוד אביהם. אז מה הם רצו בתורה? רצו בתורה את תורת הסוד, הם רצו את תורת הקבלה, הם רצו. את זה המלאכים רצו, את התורה של הסוד. את זה הם ביקשו. אם כך, בני ישראל קיבלו חצי תורה, קבל את אביך ואת אמך ואת כל המצוות שיש בהם. זה חלק מהתורה, זה לא תורה בשלמות.
היה חסר את התורה של הסוד, וזו הייתה הטענה של חצי וחצי, חצי עם ישראל וחצי מלאכי השרת. לכן עלית למרום שמתשבי, מתי שמשה רבנו בא בכוחו של רבי שמעון בר יוחאי, שהוא עתיד לגלות את תורת הסוד, זאת שבי, בזה מלאכי השרת נכנעו, כי משה רבנו מוריד גם את התורה שבעל פה, גם את התורה שבכתב, וגם את תורת הסוד שהמלאכים רצו, והורידו להם את הכוח של בר מצרה, שהמלאכים עמדו וטענו, משה לקח בשלמות את הכוח התורה של שבית השבי, בכוחו של רבי שמעון בר יוחאי, ולכן בל"ג בעומר יום מיוחד ביותר, כי היום הזה יום השלמות אשר הכנענו אליך, קדוש, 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 ים בלבו. זה עצום. אנחנו אומרים, עלית למרום, שבית השבי. עלינו למרום, שבינו שבי. משה רבנו עלה למרום, שבה שבי, הוריד את התורה. מה? בכוחו של רבי שמעון בר יוחאי, משה רבנו הוריד את התורה. מה כוחו של רבי שמעון בר יוחאי? מה, לבד משה לא יכל? אלא, משה רבנו בא להוריד את התורה, המלאכים אמרו לקדוש ברוך הוא, יש דין בתורה, בר מצווה. מה זה בר מצווה? אם יש לך שדה ויש למישהו שדה ליד, אתה צריך לתת לו צ'אנס ראשון לקנות. למה? משום ועשית ישר והטוב בעיני השם. יש לו ליד אדמה, אתה צריך לתת לו, למה הוא יצטרך רחוק? תיתן לו, אם זה אותו מחיר, תיתן לו. אז המלאכים אמרו לקדוש ברוך הוא, תיתן לנו את התורה, אנחנו למעלה. בר מצווה, תן לנו בר מצווה. אז הקדוש ברוך הוא אמר למשה, תענה להם תשובה. משה אמר להם, מה תעשו בתורה? יש לכם גזל? לא. יש לכם זה? לא. לא, לא, אין לכם, לא כבד את אביך אנוכי. אין לכם את זה, אז מה אתם רוצים? אז באמת נשאל, מה המלאכים רצו בתורה? אין להם כבד את אביך, אין להם לא תרצח, אין להם לא תגנוב, אין להם לא תנף, אין להם כלום. אלא התורה היא מחולקת לכמה? היא מחולקת לתורה שבכתב, והיא מחולקת גם לקבלה, לסוד. הם רצו את הסוד. הם לא רצו כבד את אביך, כן להם אבא, הם לא רצו לא תגנוב, כן להם מה לגנוב, הם לא רצו לא תנף, כן להם לא תנף. הם רצו את הקבלה, הם רצו את הסוד. ואת הסוד, משה לא היה לו כוח של סוד, משה רבנו הביא את תורה שבכתב. אז עלית למרום שבית השבי, שבי רבי שמעון בר יוחאי, רבי שמעון בר יוחאי היה להם כוחו של משה. ומשה אמר למלאכים, טוב, עכשיו אני מוריד את התורה, לא תגנוב, לא תנף, לא תרצח. אבל יש לי נשמה של משה רבנו של עתיד לבוא, עתיד לרד את הקבלה. עלית למרום שבית השבי, שבי רבי שמעון בר יוחאי, בכוח הזה גם את הסוד אני לוקח. ולמרום, עצום. ולמערה, חזק. השיר אלי חבוד, חברי, השיר לי חבוד, חברי, השיר לי חבוד, חברי, מותו שמיים, חברי, ולא חיים. אין כמו התורה הקדושה. תורת השם תמימה, תורת השם תמימה, תורת השם תמימה, בשבת החפש, תורת השם, נאמנה, מחכימה, מחכימה תפי, תורת השם. Keep up.
יואב. בעזרת השם, זכות רבי שמעון בר יוחאי, יגן בעתך רבי יואב. מאוד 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 רבי יואב. הקדוש ברוך הוא יאיר לך את החיים, ישמח, ירומם אותך, ייתן לך שפע וברכה, ישמח, יבוא טוב, יקבל טוב, מטוב לטוב, הריקות לכם ברכת בלידה, את שיבוא שפתיכם לא מרדי, ויהיה לכם נחת בכל מעשי ידיכם. רבי יואב צדיק, תשים בראש שלך, שאתה צריך לפתוח בשוב הישראל. בעזרת השם, שוב הישראל, שוב הישראל, לנחת. רבי יואב, הנר הראשון של רבי שמעון בר יוחאי, אתם מדליקים אותו. השם יאיר לך את החיים צדיק. ברכה השם ישמריך, יאיר שם רבניך ויחונקה, ישראל שם רבניך וישמך שלום. ושמו את שמי על בני ישראל, ואני אברכם. נר שני, אנחנו רוצים לתת לסער. יש לי בלב, כל השבת הלב, הרבה אהבה על סער. קדוש ברוך הוא סער, ישמור אותך. השם ישמור אותך, לכבוד רבי חיים ויטל, המרחו, כבוד רבי חיים ויטל, השם ישמור אותך שר, רבי חיים ויטל יגן בעדך צדיק, אור, אור, הצלחה, ברכה, סייעתא דשמיא, בכל אשר תפנה צדיק, תשכיל ותצליח. נר שלישי, לרבי ניר דוד הצדיק, אנחנו אוהבים את רבי ניר אהבה גדולה, ניר אור, קדוש, צדיק, אהוב, חביב, השם ישמור אותו, ירומם אותו, ייתן לו שפע, רבי שמעון בר יוחאי יעמוד איתו, כל אשר יפנה יסכיל ויצליח, סייעתא דשמיא, ברכה, ישועה והצלחה וכל הטוב בעזרת השם. הקדוש ברוך הוא יברך אתכם רבי ניר הצדיק. שמחה, אור, ישועה, נחת, הצלחה וכל הטוב. סייעתא דשמיא גדולה מאוד. השם יאיר לך את החיים. אמן. רבי צחי, צחי, יצחק, יצחק, יבוא יצחק. הקדוש ברוך הוא יברך אותך, יצחק. יפה ותמה, תורת אמינה, הנעימה, מיוחד להאמין בסודר, סודר אלוהים חיים. עוד מעט, עוד מעט אורזים. רבי תומר הצדיק, רבי תומר, קדוש, אהוב, צדיק, מלאך השם צבקות. אור זיו זוהרך בועט תוך קרבי, אור זיו זוהרך בועט תוך קרבי, תמיד ידרשו אותך תמיד. נתחתם חוקים טובים, נתחתם חוקים טובים, נתחתם חוקים טובים, סלעי ברעים, חן דדיים, ירבו בכל עת, תורת אמת, יפים המוחאים, סוד אלוהים חיים, יפה ותמה, תורת אמימה, הנעימה, הצדיק, השם יאיר לך את החיים. אמן. משה גיד, טהור, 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 צדיק, חסיד, אהוב, יקר, כל המעלות הרמות והטובות במשה גיד הצדיק. השם ישמור אתכם, יברך אתכם, ישמח אתכם צדיק, אוהבים אתכם מאוד. אור תהיה צדיק. נתענס בגיר באבים, נתענס בגיר באבים, בסודק ודות עם הטרור. תתרים עם אותיות, ותוכות עם סתומות ללמות. סוד המרות, תוכות עליונים, לא מזהב ומניף, חיין גנים, שישים עם פנים, כולם חונים, אני נעב ונרצלה. יאללה מלך שלם יפה ותמה תורת אמינה.
חיים כהן הצדיק, השם ישמור אותך חיים כהן, נותן לך צדיק, ברכה ושמחה וישועה, בסייעתא דשמיא וכל התורה, יורו משפטיך את הדין, יורו משפטיך את הדין, תנאי והמוראי, גאונה ושמאלה, ורבנן בתאי, צדיק, טהור, קדוש, כל המילים והדברים הטובים. שמשמור אתכם צדיק, שמשמח אתכם. שמות הקודש בך נלמיד, שמות הקודש בך נלמיד, השמות נבראו עולמי, ונבראים חיים ונבראים כתובים. כל המעלות הרמות. לכו לחמותה מבלחמיר, לכו לחמותה מבלחמיר, ומתיר את כל התשר התורה, כל החומר כשורה, משום זה השבה לסורה, מתיר את עשירי? מה טוב? מה זה? איזה נר זה? איזה מספר? זה 11. עשירי. תספרו 1, 2, 3, 4. זה עשירי. זה עשירי, עשירי קודש לשם. אז מה נעשה? אנחנו רוצים עוד 1, 2. מי עצוב מאוד וישמח אותו להדליק נר? עוד הציון אתה. נו, עוד הציון. מה טוב תודהיך, אחותי חלה. מה טוב תודהיך, אחותי חלה. תודה שנעת לי, גנאו שנעת לי, רחוב ובדה. Oh, yeah.
עצוב וזה ישמח אותו. רבי יעקב מלול צדיק, יבוא רבי יעקב. בסדר, אנחנו הדלקנו בבית. יבוא ידליק רבי יעקב. יעקב צדיק, יבוא ידליק. השם ישמור אתכם צדיק. אמן. אוהבים אתכם צדיק, אהבה גדולה. השם ישמור אתכם צדיק. אמן. הנה צדיק. בר יוחאי יסודות עולם, בר יוחאי יסודות עולם, בו בחר מלך עולם, בזכותו עומד עולם, בו בתאבים מלך בר יוחאי. מי עצוב רוצה להדליק? מי רוצה להדליק? מי ירגיש שמחה בלב? יבוא צדיק, יבוא. יבוא צדיק. אשריכם לקומי אשרה, אשריכם לקומי אשרה, ואשרי כל חברה, אשרי הוגי אמר, מעדני המלך בר יוחאי. בר יוחאי יסוד עולם, בר יוחאי יסוד עולם, בו בחר מלך עולם, בזכותו עומד עולם, בו בן דוד מלך בר יוחאי. נגלה לו סוד הנתמן, נגלה לו סוד הנתמן, אשר נגלה נאמן, ובבית נאמן, בכל גנזי המלך בר יוחאי. ליאור צדיק, ליאור דדון הצדיק, ליאור. רבי ליאור, יום למאה רבה, יום למאה רבה, כמו שאמרנו מוזרח, הציצית זה גם פרח, וגידלו המלך בר יוחאי. בר יוחאי יסוד עולם, בר יוחאי יסוד עולם, בו בחם מלך עולם, בזכותו עומד עולם, עד בו בן דוד מלך בר יוחאי. ניר צדיקים, יבוא בבקשה. יצק מים. יצק מים אשריהו, יצק מים אשריהו, על ידי אליהו, קרצתו יבלעו, כי כן ציווה המלך בר יוחאי. בר יוחאי יסוד עולם, בר יוחאי יסוד עולם, בו בחר מלך עולם, בזכותו עומד עולם, בו בן דוד מלך בר יוחאי. מה בית הבא? עבודה זאת הפינה. עבודה זאת הפינה. היא העולה למעלה. את סודות עודניאנה. כי כן ייסד המלך בר יוחאי. קדושת שבת קודש, קדושת שבת קודש, בזולמו וחודש, כי לבגע שחקניש, ובמה דרת מנס. בר יוחאי יסוד עולם, בר יוחאי יסוד עולם, בו בחר מלך עולם, בזכותו עומד עולם, עד בו בן דוד מלך בר יוחאי. יבוא צדיק, ידעו צדיקים, בשובה ישראל אין זה לפני, כולם אותו דבר, כדל כעשיר כעני. יבוא צדיק, כולם, זה של כולם, זה של הקדוש ברוך הוא. ניקח בבקשה, רק ניתן מחילה קודם על צדיק הזה. ברכות בסוד נפלא, ברכות בסוד נפלא, מילאות בנפלא, הכל עתיר קלה, לבוא אל המלך בר יוחאי. בר יוחאי
יסוד עולם, ברוך יסוד עולם, בו בחר מלך עולם, בזכותו עומד עולם, עד בו בן דוד מלך בר יוחאי. דוד בן סימה, רפואה בחיים. אולי צדיק, בלת השם שמחה. עוד ברית, ציצית ועוד. עוד ברית, ציצית ועוד. תפילין הנורא, עם הבא הן נפלאות, ובעיני המלך. המלך בר יוחאי. מה צדיק? אברהם? נו, נו צדיק, נו. נו, נו צדיק. יבוא, איך, מה השם? אברהם. בסוד הסופר חתם. בסוד הסופר חתם. איל אמון נסתם, הכל בזוהר נכתם. בטבעת המלך בר יוחאי, בר יוחאי יסוד עולם, בר יוחאי יסוד עולם, בר בחר מלך עולם, בזכותו עומד עולם, עד בו בן דוד מלך בר יוחאי. יחד כל מצוות תורה, יחד כל מצוות תורה, מילה סודה ואורה, הכל נחתם בברית. דוד פלח, דוד פלח הצדיק. דוד פלח הצדיק. חיבר חיבר כל העולמות, חיבר כל העולמות, ואיחד כל השמות, ותיקן הנשמות לבוא אל המלך בר יוחאי. בר יוחאי יסוד עולם, בר יוחאי יסוד עולם, בו בחר מלך עולם, בזכותו עומד עולם, בו בן דוד מלך בר יוחאי. צדק שלום נשאר. צדק שלום נשקו, צדק שלום נשקו, חסד אמת דבקו, על ידו נתמשקו, ונחך המלך בר יוחאי יסוד עולם, בר יוחאי יסוד עולם, בו בחר מלך עולם, בזכותו עומד עולם, עד בו בן דוד מלך בר יוחאי. רבי יואב, רבי יואב, רבי יואב, זה מבעלת הבית, יהיה לה ברכה. ואיחד את השכינה, ואיחד את השכינה. מאור צדיק, מאור, זה תיקחו לבית צדיק. תדליקו את זה לכבוד רבי שמעון בר יוחאי, שמשמור אתכם. אמן. מי זה אבי זוהר? אבי זוהר הצדיק, זה תדליק בבית. יהיה לך ישועה והצלחה. אמן. אבי זוהר צדיק, מחר בבוקר אנחנו הולכים לברית מילה. כן? בבוקר. בשעה 11. בעזרת השם. בעזרת השם, אתה תבוא למלון לקחת אותי לברית מילה. יקומו מוקדם, ישתדלו להתפלל אחרי התפילה. ובעזרת השם אחרי הברית נלמד אולי שעה שנצפיק לסיים את הספר. ואנחנו רוצים לקבוע את כל הימים הקרובים לסיים את זה. ובעזרת השם תקפידו, אל תפספסו. הלימוד הזה יהיה לימוד גדול. ברוך תהיה צדיק. מאור זה שלך צדיק. לבית שלך, תדליק. מי עוד רוצה? אני גם רוצה. אני גם רוצה. תודה רבה. זה לא מקבלים בחינם. זה יקר מאוד. שמשמע אותך צדיק, שמשמע אותך. בן זכר צדיק. בן זכר. צדיק. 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 צדיק
בסבתא שם, כאילו זה, כאילו זה, רוצים לסיים בראשונות, לסיים את זה. נשאר אחד אחרון חביב, מה עושים עם אחרון? בוא נשאר, הוא צריך את זה. ניר, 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 ניר. תהיה צדיק, השם יברך אתכם צדיק. אשריכם צדיקים, אנחנו אוהבים את כולם אהבה גדולה. מחר צדיקים, 11 בבוקר, בברית, אליהו הנביא, ואחר כך ניתן שעה דברי תורה, ובעזרת השם רוצים לסיים את זה בימים הקרובים. אנחנו אוהבים את כולם אהבה גדולה. הקדוש ברוך הוא ישרה בבית של יואב שמחה והצלחה. בסייעתא דשמיא, תתפללו עלינו צדיקים בכל הכוח. יהיה בעזרת השם ישועה וכל הטוב. נאמר קדיש, ואמן ישמר רבה, יענו בכל הכוח ומחילה, רבי יעקב חדד, רוצים לתת לו. רבי יעקב יקחו צדיק. יקחו צדיק רבי יעקב. רבי יעקב אור שלו. למה מעדיפים שהבן יקדיק, הבן שלנו, אפשר? איפה הבן? יבואו. יביאו לנו עוד פתילה לבן, וזה לרבי יעקב חדד. רבי יעקב תקחו. בזכות חיי הקדוש ודברי התורה, הקדוש ברוך הוא השם, על מורנו ורבינו. אמן. אמן. תודה רבה. אמן. תודה רבה. תודה רבה צדיק. רבי יעקב זה שלך, אני אוהב אותך הרבה רבי יעקב. ותביאו לנו פתילה, לא שנתנו לאדם, פתילה חדשה. זה, יביאו לנו פתילה חדשה. זה שלך רבי יעקב, תביאו פתילה לרבי יעקב. יביאו לנו תמר, אנחנו רוצים לברך עץ. תמר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי העץ. אמן. לירן מעלול. רבי שמעון, בן שלי רבי שמעון. אחד יחיד ומיוחד. ותומר. רבי תומר, בעזרת השם, יראו, אנחנו נותנים לך הבטחה שבקרוב תתחתן. אשרי האישה שתזכה להתחתן עם רבי תומר. רבי תומר הוא אחד מלמדוו צדיקי הדור. רבי תומר, בחתונה שלך אני אשמח שמחה גדולה, ויהיה אור גדול, וזה יהיה בקרוב, בקרוב, בקרוב ממש. שמחת חתני, בגלל אמונה, יזכה ולחם את אדוני. שמחת חתני, בגלל אמונה, של וויסקי, ער, יין, משהו. אין, הרבה לא. ותשאלו רשות שהוא מסכים. כן. זה כמו שנתנו בפורים למישהו, ובפסח הוא התחתן, זה אנחנו נותנים לך, תראו מתי תתחתנו. זה יבוא משהו מהר, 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 אקספרס. אמן. איפה לוי, לוי הצדיק, לוי, לוי, לוי. לוי. לוי, טהור לוי. שמשמור אותך רבי לוי, זה ללוי, יש עוד פתילה, יש עוד אחד, זה לבן של יעקב, יש עוד פתילה, אם אפשר להביא לנו שתי פתילות. כך צדיק, איפה רבי מיכאל? איפה מלול? כך צדיק, זה תדליק צדיק.
גדול בתורה ובירת שמיים בבית השם. כל קובעך לא יבושו. יש שמחה והצלחה ואור גדול. בן כמה אתה צדיק? אתה שם זיווג הגון בקרוב, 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 בקרוב. זיווג הגון בישועה וגדולה. אמן. ייקח צדיק תמר. משפחה של אופיר אביטן, יבוא צדיק ייקח. אנחנו אוהבים את אופיר אביטן, אהבה גדולה, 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 גדולה. השם ישמור אתכם צדיקים. בחר הצלחה, בחר הצלחה. מי עוד? מה הוא צדיק? קנאי לדבר השם, תקנו את זה לאחיך. מה צדיק? מי? יבוא צדיק, יבוא צדיק, השם ישמור אותך. אמן. קיבלת? קיבלת צדיק? ברוך תהיה צדיק, ברוך תהיה. ברוכים תהיו צדיקים, ברוכים תהיו, ברוכים תהיו. צדיק התמר יפרח. רבי מיכאל זה שלך צדיק. השם ישמור אתכם. רבי אברהם נתן לכם, ברוך תהיה צדיק. מי כבודו קיבלת? קיבלתם רבי תום רבי? זה תיתן צדיק לאשתך. זה צדיק תלך תיתן אנשים. רבי יואב, לאשתך ולבני המשפחה. מבורך, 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 מבורך. איפה אוהד הצדיק? אוהד, אוהד, אוהד. אוהד אחד יחיד ומיוחד. ואוהד זה לך וזה לאשתך. וזה תדליק בבית. וזה אשתך תדליק בבית. וזה עוד מישהו ידליק בבית. קח צדיק. משה גיט, משה גיט הצדיק, השם ישמור אותך משה גיט. ברוך תהיה. מי עוד לא קיבל? צדיק. זיווג, שמחה, ישועה והצלחה וסייעתא דשמיא בכל הטוב. זיווג הגון, זיווג הגון. ברוך תהיה. רבי לוי צדיק, רבי לוי, זה לך. צדיק זה לאשתך. צדיקה גדולה. וזה תיתנו למשה גלינקסקי, שאנחנו אוהבים אותו מאוד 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 מאוד, וזה לאשתו. יהיה שמחה והצלחה וכל הטוב. ברוך תהיה צדיק, ברוך תהיה. נו, מי עוד צדיקים? זיווג, שמחה, הצלחה וישועה גדולה. כך צדיק. מי עוד? מי? ודאי צדיק, יבואו. השם ישמור אותך צדיק, בן זכר, סליחה. ברוך תהיה. מי עוד צריך ישועות? מי עוד צדיק? קח צדיק, השם בבית. השם ישמור אותך צדיק, צדיק ישועה. אמן. רבי רותם זה לאשתך צדיק, השם ישמור אתכם. השם יברך אתכם. תנו צדיקים. בציון אתה לא מפספס כלום. השם יברך אתכם. מי צדיק? מי צדיק? נו צדיק. יבוא צדיק. ישי צדיק. צדיק התמר יפרח ואורה זו תורה, אורה מנורה זכה וברא. השם ישמור אתכם צדיקים. מי, מה עוד יש? יש עוד שתי תמרים ונר אחד. רבי יואב, למי לתת? מי? בן. בן, מי זה בן? מי זה בן? בן צדיק. מחר ב-11 בבוקר, ברית מילה, אחר כך שעה, שעה וחצי, רבי שמעון. שנסיים את בישיבה, נסיים את הספר בימים הקרובים. השם ישמור אותך צדיק. רבי יואב, למי נר? ולמי תמר? אסף, יבוא צדיק, נר או תמר? כבודו, נר או תמר? תמר צדיק. השם ישמור אותך צדיק, ישועה ושמחה והצלחה. ונר למי צדיק, רבי יואב? צדיק. זה לא משכל, מהרגש, מה שהרגש יגיד לך, מהשם, השם ישמח אותך. הצלחה וברכה וישועה, אנחנו אוהבים את כולכם, אהבה גדולה, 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 גדולה. אתם צדיקים, זכינו כל יום, היום זכות גדולה מאוד.
רבי חניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, שכח להם תום המצוות, שנאמר עד החפץ מהצדקו, יגדיל תורה וידיר, אמן ישמר הבא לענות בכל הכוח.